שלום לכולם, אנחנו רוצים להתחיל. אני אגיד כמה מילים, אז קודם כל אני מאוד מאוד שמחה שהצטרפתם אלינו, תודה רבה. זו כבר השנה השנייה שבה אני מארגנת ערב עיון בתחום שהוא מרכז העשייה האקדמית שלי, ומשם אני יוצאת למסעות מרתקים. בשנה שעברה התמקדנו באוספי אודיו ווידאו, והשנה בחקר אינטראקציות פנים אל פנים ושיחות מקוונות. אי אפשר להתעלם מההקשר הרחב יותר של האופנות המדוברת בתקופת הקורונה שהציפה את המורכבות של אינטראקציות מקוונות. אני מקווה שההרצאות היום יוסיפו ידע והבנה לנושא. אני רוצה להודות למרצות שהסכימו לשתף את נקודת המבט שלהן על הנושא, ובמיוחד לדוקטור ענת לרנר על שותפות פוריה ורבת שנים. אני גם רוצה להודות לדוקטור תרצה לאוטרמן, פרופסור יורם אשת, דוקטור אבנר כספי ופרופסור יורם קלמן, על סיעור המוחות בבניית התוכנית, וכמובן למחלקת האירועים של האוניברסיטה הפתוחה. הערה אחרונה לכם המשתתפים, אחרי כל ההרצאה אנחנו עורכים דיון קצר, פתוח, אתם מוזמנים לכתוב הערות תוך כדי גם בצ'אט, או להרים יד בזמן הדיון, אני אנסה לנהל את זה כיושב ראש המושב, ונתחיל, בואו נדבר על זה. אולי כדאי לבקש מאנשים שיכולים לפתוח מצלמות, זה יהיה נחמד. אין בעיה. אז בואו נדבר על זה. אני שמחה להציג את הדוברת הראשונה, דוקטור דפנה ישועה כץ, מהמחלקה לתקשורת באוניברסיטת בן גוריון בנגב. דפנה חוקרת התמודדות דיגיטלית בקהילות מקוונות, ושתי שאלות מרכזיות מנחות אותה בעבודתה. איך אנשים מתמודדים עם סטיגמה כתוצאה ממצבי בריאות באמצעות קהילות תמיכה דיגיטליות? והשאלה השנייה, מהו האופן בו משתמשים אנשי טיפול, חברי קהילות, בתקשורת מקוונת תופסים וחווים את השימוש בטכנולוגיות אלו לצורכי תמיכה והתמודדות דיגיטליים. בבקשה, דפנה. היי, שלום. שלום לכולם ותודה רבה ורד על ההזמנה. אני אתחיל בהרצאה שלי, אני רק אסשר. ורגע, אני עושה פליי. רגע, סווייפ דיספליי. זהו, רואים טוב? רואים את כל המסך? מעולה. אוקיי, אז היום אני אציג צד אחד של מחקר שערכנו באוניברסיטת בן גוריון בנגב בזמן בהתפרצות הגל הראשון של הקורונה. מה שקרה לנו, אם אתם זוכרים, זה נראה כמו עבר רחוק, אבל אנחנו בעצם הממשלות, והיום מדינות רבות באירופה עושות את זה, השתמשו בריחוק חברתי כחלק מאסטרטגיה להכיל את ההתפשטות של הנגיף. עכשיו, הריחוק החברתי הזה אומנם עוזר במניעת הדבקה, אבל יכול להביא להשלכות בריאותיות חמורות, כגון עלייה בדיכאון, יתר לחץ דם, הידרדרות בתפקוד הקוגניטיבי, ואחד, כחוקרי תקשורת, אנחנו יודעים שאחד המקומות האפשריים לתחזק מרחוק קשרים חברתיים, זה ICTs, טכנולוגיות תקשורת, והן גם מאפשרות העברות של התערבויות טכנולוגיות בבריאות הנפש, שבאמצעותם קבוצות וקהילות יכולות ללמוד ולתרגל טכניקות ומיומנויות. והיום אני אציג לכם את המקרה בוחן שלנו, שבו ערכנו אתנוגרפיה של התערבות דיגיטלית בקרב זקנים בזמן פריצת מגפת הקורונה, והמטרה של ההרצאה היום זה להציג מסגרת קונספטואלית, מושגית, לחקור ולנתח ולהעריך תמיכה דיגיטלית בקהילות. צוות המחקר שלנו הוא צוות בינתחומי, יחד איתי עבדה דוקטור סתיו שפירא חקרה דוקטור סתיו שפירא מבית הספר לבריאות הציבור, פרופסור לימור אהרונסון דניאל, גם היא מבית הספר לבריאות הציבור, פרופסור אורלי שריד, ראש המחלקה לעבודה סוציאלית בבן גוריון, ופרופסור מרק קלרפילד מבית הספר לרפואה, מלימודים בינלאומיים ומהמחלקה לגריאטריה. אז היינו צוות מאוד, מה שנקרא, אינטרדיסציפלינרי, וההתערבות הקבוצתית הדיגיטלית שעשינו הייתה בזום ובוואטסאפ לקידום בריאות הנפש של קשישים בקהילה, בקרב 82 משתתפים בקשישים.
זאת הייתה התערבות קצרת מועד, 7 מפגשים, פעמיים בשבוע, מונחית דיגיטלית באמצעות זום, ולכל קבוצת זום הצמדנו קבוצת וואטסאפ לחיזוק קבוצת הזום. הוואטסאפ היה הדבק של הקבוצה בזום. את הקבוצות הנחו עובדים סוציאליים קליניים שעברו הכשרה ומנוסים בהעברת הכשרה מרחוק. היו לנו סך הכל 7 קבוצות זום ו7 קבוצות וואטסאפ. הקשישים, 82 מהמשתתפים, הם היו משתמשים ותיקים בוואטסאפ, הם הכירו וואטסאפ, וגם גייסנו אותם דרך הוואטסאפ, אבל רק מעטים ידעו לי כיצד להשתמש בזום, כמו כולנו באותו פסח בגל הראשון, ולכן העברנו אותם אימון זום בסיסי, איך להוריד את האפליקציה, איך לפתוח אותה, איך לפתוח מצלמה, איך לעמוד מול המצלמה, ודאגנו אחרי כמה מפגשים שתהיה תמיכה טכנית לפני ובמהלך הפגישות. זה משהו מאוד חשוב שגילינו במחקר הזה. וזה בעצם היה הפרוטוקול של ההתערבות, שחוץ מחיזוק האוריינות שלהם, גם ללמד אותם דיבור חיובי, מיינדפולנס, לזהות איפה יש להם סכמות שליליות ולנסות לשנות אותם, וכל הנושא של התערבות CBT, גם היא הייתה בשבעת המפגשים האלה, שערכו 3 שבועות. אז אני אתחיל בתוצאות של ההתערבות. התוצאות של ההתערבות היו חיוביות. אם אתם רואים לפי הגרף הזה, אז יש פה גרף של קבוצת הניסוי הייתה בכחול, וקבוצת הביקורת הייתה באדום. ובעצם אנחנו רואים שיפור במדדי הבדידות והדיכאון של המשתתפים בתום ההתערבות, עצמה וגם חודש אחרי. הקבוצת ביקורת שלנו הייתה בעצם קשישים שהמתינו שבועיים למפגש בזום, כי רצינו שגם קבוצת הביקורת תזכה לתמיכה. אז אחרי שהבנו שההתערבות הזאת הצליחה, השאלה היא איך בעצם האפליקציות של זום ווואטסאפ אפשרו או הגבילו את הביצועים של ההתערבות הזאת. ויש שתי תיאוריות שאנחנו מכירים כחוקרי תקשורת, שבעצם משמשות למסגרת המושגית, התיאורטית של הבחינה של ההתערבות הזאת, וזאת ה-Media Richness Theory, תיאוריית עושר התקשורת, והגישת המזמינויות, ה-Media Affordances. ה-Media Richness Theory זה בעצם מסגרת שמשמשת לתיאור היכולת של מדיום לשחזר את המידע שנשלח עליו, להעביר אותו בהצלחה. במקור זה במסגרת של תקשורת ארגונית, נעשה במאמץ לעזור לאנשי מקצוע להבין אינטראקציות בתוך חברות, ובעצם MRT משמשת כדי לקבוע מה המדיום הטוב ביותר עבור אדם או ארגון להעביר מסר. ואם אתם רואים פה, אז בעצם יש פה דירוג של עושר של מדיום, עושר בעין, כשהמדיום העשיר ביותר זה שיחה פנים אל פנים, והמדיו העני ביותר מבחינה תקשורתית זה מכתבים. אז התיאוריה הזאת מדרגת את המדיה וגם קובעת לפי סוג התפקיד, מה בעצם סוג התפקיד, סוג הביצוע, משימה שצריך לבצע, איזה סוג של עושר במדיה צריך להתאים לו. ובעצם אחד הרעיונות של Media Richness Theory זה שיש מאפיינים לתפקיד. זאת אומרת, יש לנו ערוץ מידע מסוים, ערוץ תקשורת, יש לנו משימות מורכבות ומשימות פשוטות שאנחנו יכולים לבצע עליה, ויש לנו את הביצוע בסופו של דבר, האם הצלחנו או לא, אם הערוץ הזה בעצם הצליח לשחזר את המידע כדי שנבצע משימה פשוטה או מורכבת. מזמיניות טכנולוגיות זו תיאוריה שבעצם חוזרת בגדול לתחום התקשורת, וכבר המון שנים אנחנו חוקרים את זה. מזמיניות, בעצם המונח הזה הוצג לראשונה על ידי הפסיכולוג ג'יימס גיבסון, שחקר את כל הנושא של תפיסה חזותית, ולדברי גיבסון, בני אדם בעצם נוטים לשנות את הסביבה או להשתמש בסביבה כדי להקל על החיים שלהם וכדי להתאים אותה לעצמם. לדוגמה, עץ יכול להיות, כמו בציור פה, זה מקום לשחק עליו, להתעלות עליו כנדנדה, מקום להסתתר בו מפני הגשם, אבל יכול להיות גם מקום לטפס עליו, אובייקט לטפס עליו כדי לברוח מחיות.
אז המזמינויות בעצם של הסביבה, הלימוד שלהם זה חלק חיוני מהסוציאליזציה של בן אדם. מאוחר יותר גם יש את דונלד נורמן, שבספר שלו מ-1988 יישם את המונח של מזמינויות על עיצוב, ובעצם דיבר על זה. אם אנחנו נסתכל לדוגמה על הצורת גליל הזאת, אז אחד הדברים שאני אוהבת לשאול סטודנטים זה, כדי להסביר להם מה זה מזמינויות, זה תסתכלו על הגליל, מה הייתם עושים איתו, מה עכשיו אפשר לעשות עם הגליל הזה. ובאמת, המזמיניות זה בעצם, יש עצם שקיים בסביבה, אבל בני אדם משתמשים בו לצורכיהם הם, ולפעמים בשימושים שלא ציפינו. לדוגמה, אפשר לגלגל אותו, אפשר לטפס עליו, אפשר להתחבא בתוכו, להיכנס ולהתחבא בתוכו. וכך גם לגבי בעצם הטכנולוגיה. מזמיניות טכנולוגיות או דיגיטליות זה הדרך שבה אנשים תופסים ומשתמשים בטכנולוגיה. לדוגמה, בהתערבויות דיגיטליות פסיכולוגית עבור קשישים שהם מתגוררים בקהילה, אז יש יתרונות כמו אינטראקטיביות ויש ניידות שיכולים לתרום לביצוע התערבות כזאת. ואחד הדברים שהנחו אותנו במחקר הזה, גם השתמשנו במאמר של אבנס אבנס ואחרים מ-2016, והתייחסנו למזמינויות כמשהו שיש לו טווח. זאת אומרת, יכולה להיות מידה רבה של אינטראקטיביות ויכולה להיות מידה נמוכה יחסית של אינטראקטיביות, או מידה רבה של ניידות או מידה נמוכה של ניידות. זה משהו שמאוד חשוב כשאנחנו מסתכלים על מזמינויות. אז בעצם המסגרת הקונספטואלית שאני מציעה פה היא שילוב של שתי התיאוריות, כי היא עוזרת לנו להבין יותר טוב את הקשר בין המשתמשים ותקשורת. MRT בעצם מתמקד בממדים הטכניים של טכנולוגיה, כמו היכולת של וואטסאפ להעביר הודעות ולספק תשובה של כן או לא. המזמינויות בעצם עוזרות לנו להבין איך הטכנולוגיה מתפרסת ומופעלת על ידי המשתמשים, ולמעשה MRT מציעה את המידע באיזה ערוץ להשתמש כדי להשלים בהצלחת משימה, וה-4DSS נותנת לו את הפרספקטיבה של אופן השימוש. נותנת לו לפעמים גם מידע, כמו שתראו, על שימוש בטכנולוגיה שלא תכננו מראש. אז שאלת המחקר בעצם הייתה איך בעצם זום ווואטסאפ אפשרו או הגבילו את משימות וביצועי ההתערבות, ושיטת המחקר הייתה נטנוגרפיה, שבה בעצם החוקרות הראשיות נכנסנו לתוך הקבוצות הוואטסאפ ומפגשי הזום, ועקבנו אחרי האינטראקציות, תיעדנו אותם, ערכנו יומן תצפיות, ובסוף התהליך ההתערבות שסיימנו את זה אחרי 3 חודשים שהרצנו את הקבוצות האלה, בעצם גם ערכנו קבוצות מיקוד עם מנחים ועם עובדות תמיכה טכנית שהיו צוות של סטודנטיות לתקשורת נהדרות. ובעיקרון מה שעשינו פה זה לזהות את התפקיד של המזמינויות בזמן באינטראקציות האלה ועל פי הקבוצות מיקוד וכל הממצאים שמצאנו בשדה, ובעצם לשים את אותם אינטראקציות תחת סוגי מזמינויות. לדוגמה, אם המנחים לימדו טכניקות הרגעה, טכניקות הרפיה דרך שיתוף של פאורפוינט בזום, ואם הם שלחו חומרים נוספים, סרטי וידאו, סרטי אודיו או הקלטות אודיו דרך הקבוצות וואטסאפ, ואם המשתתפים עצמם בהתערבות, הקשישים בעצם שיתפו קבוצות בתוך שיתפו תמונות שלהם מהבית בתוך קבוצת הוואטסאפ, כל זה נכנס תחת המזמינות של מולטימדיאליות, מולטימדיאליטי, שזה שימוש בכמה סוגים של מדיה. זיהינו, עכשיו הגענו לממצאים, זיהינו 4 מזמינויות עיקריות של זום ווואטסאפ. זמניות, הייתה מידה גבוהה ומידה נמוכה של זמניות, היה גם טווח כזה לגבי אינטראקטיביות, מולטימדיאליות וניידות, ובעצם מה שעשינו זה לבדוק איך בעצם כל המזמינויות האלה השפיעו על התהליך הזה של ערוץ תקשורת, משימה שצריך לבצע והאם הביצוע הצליח. אז קודם כל זמניות, אני אתחיל מהמזמינות הראשונה, זה מונח שמתייחס לאופן שבו אינטראקציה דיגיטלית לאורך זמן נחוות על ידי משתמשים, וכיצד הזמן
משפיע על דפוס השימוש והחוויות הכוללים. אז כל מנהלי הקבוצות, המנחים שעבדו על הפרויקט הזה, תיארו את זום כאפליקציה יעילה ללימוד משימות בלתי ניתנות לניתוח, זאת אומרת משימות מורכבות בזמן מוגבל. מנחה אחת אמרה, בפגישת זום של 90 דקות, היה קל מאוד ללמד את המשתתפים טכניקות פשוטות יחסית, כמו טכניקות הרפיה ודמיון מודרך. העובדה שהפגישה הייתה בעצם מוגבלת בזמן, היא גם אפשרה למנחה להציב גבולות, כשהדיונים בקבוצה בזום סטו מהנושא המוצר של הפגישה. לדוגמה, אחת המנחות ציינה, כשהרגשתי שאני מאבדת שליטה על הדיון בקבוצה בזום, והם סטו מהנושא, אמרתי לקבוצה, זה לא לפגישת זום, אתם מוזמנים לדון בזה בקבוצת הוואטסאפ. ולכן נראה שזום מציעה את הסביבה המתאימה בגלל הזמניות המוגבלת שלה, הפרק זמן וגם התקשורת שהיא תקשורת חולפת, אם אנחנו לא מקליטים את המפגש, לכן היא בעצם היא טובה להוראת משימות מורכבות, כמו טכניקות ותרגילים. לעומת זאת בוואטסאפ הזמניות הייתה סיפור אחר. וואטסאפ אנחנו יודעים יש ongoing communication, זמניות כמעט קבועה, והיכולת, ובעצם היכולת לשלוח כל הזמן הודעות ישירות לקבוצה, הם תרמו מאוד למשימות פשוטות יחסית, לא עמומות, אלא פשוטות, ברורות, כמו שאפשר לראות בתמונה הזאת, הכל מתורגם פה, זה צילומים, צילומי מסך מהוואטסאפ, אבל תרגמנו ותשטשנו את הכל. לפני כל פגישת זום, אז מנחה או מנחת הקבוצה שלחו קישור לפגישה הבאה, באמצעות, כתבו בוקר טוב, הפגישה הראשונה שלנו מתקיימת היום, והוסיפו קישור לפגישה. ולכן הזמניות הגבוהה של, של הוואטסאפ אפשרה את זה. אינטראקטיביות הייתה אמצעי השני שהיה חשוב מאוד למתן התערבות מרחוק. אינטראקטיביות זה בעצם פונקציה שיוצרת אינטראקציה של ממשק האפליקציה הדיגיטלית, זאת אומרת זה היכולת להגיב, להשמיע כמה קולות, לספק משוב, למשוך תשומת לב, והסביבה העשירה של המדיה העשירה בעין של זום, ששיחות וידאו היא באמת מציעה אינטראקטיביות גבוהה, היא מאפשרת השלמת משימות בלתי ניתנות לניתוח, מורכבות, שיש בהן קצת עמימות, תוך כדי שימוש בתקשורת סינכרונית בין המנחים לקשישים ובין הקשישים עצמם. עכשיו, על רקע כל המגבלות של הריחוק החברתי שהיו, ואם אתם זוכרים, היה ליל סדר שבעצם כולם הונחו לבלות אותו לבד בגפם בבית ולא ללכת למשפחה, אז על רקע כל ההקשר הזה שהיה, התצוגת הגלריה של זום מאוד הטיבה בהתערבות עצמה, ביכולת בעצם לתת תחושת שיתוף וביחד. כי התצוגת גלריה של זום בעצם זה תצוגה ממוזרת של הפרצופים שלנו, של התמונות שלנו, בדפוס רשת, והיא מתרחבת ומתכווצת, תלוי במספר המשתתפים. אז היא בעצם יצרה אינטראקציה מצוינת והיא שיחקה תפקיד מאוד חשוב בקידום המשימה המורכבת של יצירת קשר, סוג של להרגיש ביחד. וכדי לעבוד לקראת המשימה הזאת, אז אחד המנחים בעצם ביקש מכל הקשישים לעבור מתצוגת דובר, ספיקר ויו, לתצוגת גלריה. עכשיו, באחת הקבוצות שנתקלנו בקשיים, אז היה לקחנו את כל האמצעים האפשריים כדי לחבר את חברי הקבוצה, ואז ברגע שחיברנו והצלחנו את הכל, ביקשנו מכולם לעבור לתצוגת גלריה, ופשוט היו מחיאות כפיים סוערות. וזה מה שהתצוגת גלריה של הזום תרמה לו. מצד שני, היה פה גם אילוץ או מגבלה שהתצוגה הזאת של הגלריה עשתה. כמו שאחד המנחים אמר, המצב הזה עזר לנו כמנחים, אבל לפעמים כמנחה של קבוצה, כשאתה רוצה להתמקד באדם ספציפי אחד וקשה לשמוע אותו, התצוגת הגלריה הזאת מונעת ממך לעשות את זה. בוואטסאפ האינטראקטיביות היא הציעה פתרון אופטימלי למשימות שניתנות לניתוח וגם למשימות פחות מורכבות. האינטראקטיביות הגבוהה של וואטסאפ, היכולת בעצם להחליף הודעות כל הזמן, אז היא אפשרה למנחים לשמור על קשר עם הקשישים, ואפשרה גם לנו לספק
תמיכה טכנית לפני תחילת הפגישות, כמו שאתם רואים פה. יש פה קשיש ראשון שאומר בעצם בוקר טוב לכולם, אני אשתתף היום, אבל במיוט, אני מתנצל אם יהיה רעש, אני אהיה פה, והמנחה בצורה בעצם באינטראקטיביות מאפשרת לו לענות, תודה על הידכון, ואז משתתף אחר אומר, אני על המחשב, אני לא מצליח להתחבר, זה קרה המון, ואז בעצם המנחה היה מסמן, יוצר קשר עם צוות תמיכה טכנית או עם אחת מהחוקרות, ושולח תמיכה טכנית לאותו אדם, וזה אפשר הוואטסאפ. המולטימדיה של וואטסאפ ושל זום היא בעצם מוגדרת כמגוון גדול מאוד של פונקציות מולטימדיה, שיחות וידאו קוליות, החלפת תמונות, אימוג'ים, הודעות, אודיו ווידאו. המולטימדיה הזאת אפשרה למנחים ולאנשי התמיכה הטכנית לנצל את היתרון של הסביבת מדיה כדי להפחית אי ודאות ואי בהירות, לנטרל עמימות. לדוגמה, כדי לתמוך בפרוטוקול של המחקר, אז המנחים ניצלו את ה-share פאורפוינט, את השייר סקרין של הפאורפוינט, כדי ללמד אותם, כשלימדו אותם על טכניקות הרפיה, להראות להם בעצם שקופית בזום, דרך הזום, של הוראות טכניקת הרפיה. וכמו שאחד המנחים אמרו, הקשישים מאוד אהבו כששיתפתי אותם שקופיות בפאורפוינט בזום, הם אהבו ללמוד דברים חדשים, וזה היה כלי מצוין לחלוק איתם ידע. ופה נכנס העניין הזה של שימושים שאתה לא צופה בטכנולוגיה. גם המולטימדיאליות של הוואטסאפ הגבוהה אפשרה המון דברים, ואחד הדברים המיוחדים שהיו בהתערבות הזאת זה המנחים לימדו במהלך המפגש את המשתתפים טכניקות הרפיה, ובעצם עשו איתם תרגיל של סוג של מיינדפולנס, ומה שהמנחים הנהדרים עשו זה שהקליטו את התרגיל אחר כך בבית ושלחו את קובץ האודיו של התרגול שלהם, בעצם מנחים את הקשישים איך להשתמש בטכניקות, שלחו את זה דרך הוואטסאפ. והקשישים והמשתתפים מאוד מאוד אהבו את זה, כי זה אפשר להם לתרגל את הטכניקות שהם למדו בשיעור, גם מחוץ לו וגם בסביבה האינטימית שלהם לבד, ואפילו היה שם דיווח של אחת המשתתפות שהצליחה בזכות זה להוריד את מינון כדורי השינה שהיא צריכה. ניידות, מתוך כל המזמינויות שזיהינו, הניידות, שזה בעצם היכולת של מכשיר להעביר, היכולת להעביר מכשיר בלי שום קשר למיקום ובלי תלות בהטענה שלו, היא הייתה גורם שמאוד הגביל את ההתערבות, ואחת הבעיות בניידות של זום, זה שאם אנחנו משתמשים בזום דרך הטלפון, יש בעיה רצינית עם הממשק של זום בטלפון הנייד, שרק ארבע תמונות, רק בעצם ארבעה משתתפים בו זמנית יכולים להופיח על המסך, וזה גרם למצב שבו קשישים נכנסו ללחץ, א', כי הם לא רואים את עצמם לפעמים, וב', הם לא רואים את שאר הקבוצה, אז הם היו אומרים, המנחים סיפור, קשישים שהיו מחוברים דרך הטלפון הנייד שלהם כל הזמן שאלו, איפה הקבוצה? אני לא רואה את כולם. ובעצם המנחים היו צריכים להסביר להם שבטלפונים הניידים שלהם, הגדרת התצוגה של הגלריה היא לא אופטימלית, ומאוד עבדנו אותם, עודדנו אותם לעבור להשתמש בזום במחשב אם היה להם, שזה אחד החסרונות הגדולים של להשתמש בזום דרך הנייד בסוג ההתערבות, בהתערבות מסוג זה. מצד שני, הניידות של וואטסאפ אפשרה לקשישים לתרגל את הטכניקה של מקום בטוח ומקום שמפיק בהם רוגע והם מרגישים בו שעושה להם טוב, הם שיתפו, הם התבקשו לשתף על ידי המנחים והם צילמו וידאוים שלהם מהמרפסת בבית או עץ שהם מאוד מטפחים בגינה ושיתפו את זה בקבוצה. אז בתכלס, מה שעשינו פה זה בעצם לקחנו את כל המזמינויות של זום ווואטסאפ, את כל התפקידים שעשינו, את כל המאפיינים של זום ווואטסאפ שהשתמשנו, ואת הביצוע ובחנו אותם, וזו טבלה מאוד גדולה, אתם מוזמנים לקרוא אותה במאמר שהתפרסם אחרי זה. היום אני מראה לכם מסגרת קונספטואלית שבעצם מפשטת קצת יותר את מה שמצאנו, ובעיקרון היא מחולקת לאיזה ביצוע, מה המטרה שלנו, ובאיזה מזמינויות להשתמש,
מה המשימה שלנו ובאיזה מאפיינים טכנולוגיים להשתמש. לדוגמה, אם אנחנו רוצים להציג מידע חדש, אז כדאי להשתמש בתקשורת ממוקדת וחולפת, שאנשים יודעים שכרגע המידע הזה יכול להיות שהוא ממוקד כרגע וזה הזמן ללמוד איתו, וגם להשתמש במולטימדיאליות. זאת אומרת, אם אנחנו רוצים ללמד משימות וטכניקות פשוטות, אז נשתמש בווידאו, צ'אט, כמו בזום או בשיתוף מסך. אם אנחנו רוצים לתרגל, אנחנו צריכים ניידות, ואנחנו צריכים מולטימדיאליות. זאת אומרת, אם לדוגמה לתרגל טכניקות במרחבים בטוחים, הניידות הייתה מאוד חשובה, והשתמשנו במולטימדיאליות של שיתוף קבצי אודיו ווידאו, או צילמו תמונות כדי לתרגל וכדי להשתמש בסביבה האינטימית. אם רוצים להרגיש ביחד הקונקשן, החברותה או לנהל קבוצה, צריך שתהיה כלי שמציע תקשורת רציפה, שמאפשרת לדוגמה שליחת הודעות טקסטים קישורים, או למדוד מדדי בריאות לפני ואחרי מפגש. אם אנחנו רוצים לעודד תחושת שייכות, צריך שתהיה אינטראקטיביות, צריך שתהיה ניידות גבוהה, כדי לבנות מרחב בטוח ואינטימי, אז תצוגת גלריה, תחושה שכולם ביחד, יכולת להשתיק את כולם, אבל צריך לקחת בחשבון שזה יוצר עומס מידע, הנוכחות במקרה של זום כמו בטלפון היא מוגבלת, ויוצר מצוקה מסוימת. אם אנחנו צריכים ערוץ חירום להתערבות, או ערוץ תמיכה טכנית, אינטראקטיביות, זאת התשובה בכל פלטפורמה דיגיטלית שלא תהיה, על ידי הודעות טקסט, שיתוף וכישורים ושיחות וידאו. אז מה שבעצם, וזה שער המידע נמצא במאמר הזה ב-Health Communication, ובעיקרון מה שעשינו פה, יצרנו מסגרת קונספטואלית לניתוח ביצועי התערבות דיגיטלית שמתייחסת לתפיסות של המשתמשים. אנחנו הרבה פעמים בוחנים התערבויות דיגיטליות, אבל אנחנו לא מתייחסים לתפיסות של המשתמשים לגבי הטכנולוגיות שהשתמשנו בהן, וזה מאוד חשוב להתחיל לשים לב לזה. זאת גם מסגרת קונספטואלית שהיא עוברת ממיקוד באינטראקציות של משתמשים עם סוג אחד של מדיה, למה שנקרא למדיה ריטואל של ההתערבות. היום אנחנו משתמשים בכל סוגי המדיה להמון פעולות, אז לכן המסגרת הזאת מאפשרת לנתח את הריטואל הזה, וחשוב מאוד שכשאנחנו מתכננים התערבות דיגיטליות, להתאים בין המזמינויות והמגבלות של הטכנולוגיות לבין סוג המשימה, כי זה יכול לתרום לביצוע התערבויות דיגיטליות. ודבר אחרון, אני הגעתי לזמן שלי, הפרויקט הזה עם מחקר התאפשר הודות לתמיכה הנדיבה שמקרן נשיא אוניברסיטת בן גוריון, היה לנו פה כוח משימה של קורונה, וזה לא נסע בלעדיו, ותודה רבה לכם. תודה רבה, דפנה. כמה מורכב העולם המקוון. ולסגור פינה, שאלה שעלתה ממש בתחילת ההרצאה שלך, מה הטווח הגילאים של הקשישים שעבדתם איתם? זו הייתה קבוצה מאוד מבוגרת, אני לא זוכרת כרגע, אני אברר ואני אחזור עם התשובה, אני אברר, אבל לדעתי הגיל הממוצע היה גיל 70. אני אבדוק. Okay. שאלות נוספות מהקהל, יש לנו שתי דקות. אני רוצה לקשור את זה טיפה יותר להיבט של האופנות המדוברת, בכל זאת, ולשאול עד כמה השיחה בזום, השיחה עצמה, ממש הדיבור של אחד עם השני, עזרה לדעתך, או אם היה איזשהו דיווח במחקר שלכם על עם פרוטוקול ההתערבות שלכם, עד כמה השיחה שם המדוברת לקחה חלק? יש משהו שאנחנו, יש מישהי שבודקת עכשיו אצלנו את ה, אם את מתכוונת לאינטראקציות בשיחה עצמה? אינטראקציות בזום, כן. זהו, יש ניתוח ראשוני שעשינו שהראה שניתוח רשתי שעשינו של האינטראקציות בזום, ו ממצאים ראשוניים, אנחנו עוד עובדים על זה, הראו שבעצם ככל שבן אדם היה צומת מרכזית ברשת של האינטראקציות בשיחה, הוא היה יותר, המדד הסטרס שלו עלה. אז זה משהו ראשוני, זה משהו שצריך עוד, אבל בכל מקרה ראינו, גם מדדנו להם את דיווח על רמת סטרס לפני ואחרי כל מפגש, וראינו שמי שדיבר יותר ועם יותר אנשים היה ברמת סטרס גבוהה אחרי.
גבוה? כן, עלה. שזה נורא מעניין. מרתק. מה ההבדל בין זה לבין הרצאה בזום, כשאת מראה גם קטעי וידאו וקטעי פאורפוינט, לכיתה, כאשר התלמידים יכולים גם לדבר בינם לבין עצמם, ואחד או שניים מהם יותר דומיננטיים? קודם כל, המודל הזה מתאים לכל סוגי, אם אנחנו רוצים לנהל קבוצה מרחוק. הרעיון הוא שפה היה שבעצם לימדו אותם טכניקות שיעזרו להם בעצם ללמוד טכניקות התמודדות. למה מי שדיבר יותר היה יותר בדיסטרס? אנחנו צריכים להבין. כי יכול להיות שמי שדיבר יותר היה מלכתחילה ברמת סטרס גבוהה והגיע כדי לפרוק בקבוצה, וזה לא עזר לו המפגש, או יכול להיות שהאינטראקציה הזאת עם כל האנשים במפגש, השיח עם יותר משתתפים רק העלה לו, אז אנחנו לא יודעים, אני רק יודעת מניתוח רשתי כרגע, שמי שהיה צומת מרכזי שדיבר עם הרבה אנשים, רמת הסטרס שלו עלתה. תודה רבה לדפנה, ואנחנו עוברים להרצאה השנייה, דוקטור דנה ציל סלונים מהמחלקה לפסיכולוגיה באוניברסיטת בר אילן, דנה היא מרצה בכירה ומנהלת המחקר בקליניקה לשירות הקהילה במחלקה לפסיכולוגיה באוניברסיטה. מחקריה עוסקים בקידום טיפול מותאם אישית בתחום בריאות הנפש, תוך שימוש בטכנולוגיות מתקדמות מתחום הלמידה החישובית, עיבוד אותות ועיבוד שפה טבעית. היא זכתה במענקים יוקרתיים על מחקריה ולאחרונה זכתה באות הצטיינות מטעם האיגוד הבינלאומי לחקר פסיכותרפיה. היא עובדת בראש מרכז האימפקט של אוניברסיטת בר אילן לחקר טיפול מותאם אישית בדיכאון, והיא גם פסיכולוגית קלינית, מומחית, מדריכה. בבקשה. שלום לכולם, ערב נעים, תודה רבה ורד על ההזמנה, אני מאוד שמחה ומתרגשת להיות כאן, דקה אני עושה שייר סקרין. רואים את המסך שלי? רואים, יופי. אחלה. טוב, אז אני אדבר על המחקרים שרצים אצלנו בקליניקה לשירות הקהילה באוניברסיטת בר אילן, מחלקה לפסיכולוגיה, וספציפית אני אתמקד במחקרים שעוסקים באינטראקציה הקולית או בביסות הדיאדי בין המטפל והמטופל במהלך פסיכותרפיה. ואני אתמקד, אנחנו בעיקר מסתכלים, ככה מנסים להבין ולבחון אנשים שסובלים מדיכאון. דיכאון, כידוע, הוא בעיה קשה, בעיה קשה מבחינה עולמית. היא שודדת מאנשים את ההנאות שלהם מהחיים, את ההנאות שלהם מעבודה, מאהבה, ולפעמים גם את הרצון לחיות. אני אתחיל עם איזשהו case illustration, ככה רק כדי לתת איזושהי דוגמה של מה אנחנו פוגשים כשאנחנו מטפלים באנשים, אני גם פסיכולוגית קלינית וגם בבר אילן, יש לנו קליניקה מאוד גדולה שבה אנחנו רואים הרבה מאוד אנשים שסובלים מבעיות נפשיות. אז זה דוד שמגיע אלינו לקליניקה, הוא בחור בן 22, הוא חזר מטיול אחרי צבא, והוא מתאר ש... לאחרונה הוא מרגיש מאוד רע עם עצמו, תחושות של ייאוש, תחושות של חוסר ערך. הוא מספר שזה התחיל כאשר הוא חזר מהטיול ואבא שלו לחץ עליו לעבוד בעסק המשפחתי או ללכת ללמוד משהו שיעזור לו אחר כך להצטרף לעסק המשפחתי, בעוד הוא רצה ללכת, רוצה ללכת וללמוד משהו אומנותי יותר. והוא מרגיש שהוא כל הזמן מבקר את עצמו, ואבא שלו מבקר אותו, הם נכנסים להרבה מאוד קונפליקטים, הוא לא מצליח לישון בלילות, והוא סובל מכאבי ראש, הוא הלך לרופא המשפחה, וביקש עזרה, כי הוא סבל מחוסר שינה ומכאבי ראש, הרופא נתן לו באיזשהו שלב, אחרי הרבה מאוד בדיקות, נתן לו גלולות אנטי-דיכאוניות, ו... הן לא עזרו, ואז הוא הגיע אלינו לקליניקה אחרי הרבה מאוד סיבובים והרבה מאוד בדיקות. מטופלת נוספת שמגיעה, קוראים לה רות, היא בת 45, היא
מאוד מצליחה בהייטק, אבל בחודשים האחרונים לפני שהיא הגיעה, היא מרגישה שהיא לא נהנית משום דבר, זה כבר נמשך כמעט שנה, לא כמה חודשים, שהיא לא נהנית משום דבר שהיא עושה בחיים, לא מהעבודה שלה, לא מהילדים שלה, ולא מהבן זוג שלה, אין לה חשק לקום בבוקר. היא מרגישה חוסר ערך וחוסר טעם וחוסר כוחות מאוד מאוד גדול. שניהם בעצם הובחנו כסובלים מדיכאון, אבל האם בעצם הם סובלים מאותו סוג של דיכאון, דוד ורות? האם אותו טיפול יעזור לדוד ורות? האם אפשר היה לזהות אותם קודם, לפני שהם עברו סיבובים ארוכים, לפני שהם הגיעו אלינו? והאם יש דרך שבה שירותי בריאות הנפש יכולים לתת טיפול יותר מותאם לאנשים כמו דוד ורות? זה הדברים שאנחנו עסוקים בהם בקליניקה שלנו ובמעבדה שלי. אז אני מניחה שאתם יודעים, זה גם באמת ככה מאוד מאוד עולה בתקופה האחרונה, אני אפילו ממש מרגישה את זה סביבי, בסביבה של החברים שלי, אני שומעת יותר ויותר על אנשים שסובלים מדיכאון, זו ממש מגפה, 322 מיליון אנשים בעולם, אחד מכל 5 נשים, אחד מכל 10 גברים, בעלייה מתמדת, אומרים שזה הולך להיות number one health burden ב-2030, וכמיליון אנשים מתים כל שנה, כתוצאה מהתאבדות, בעקבות דיכאון. רגע, למה זה לא מצליח לרדת? ועדיין הרבה מאוד אנשים שסובלים מדיכאון לא מצליחים לאתר אותם. זה תמיד מדהים אותי שמגיעים אליי לקליניקה אנשים אינטליגנטיים ושמודעים לעצמם, והם יכולים לתאר סימפטומים של דיכאון ולא לדעת שמדובר בדיכאון, ואלה האנשים שכבר מביאים את עצמם לקליניקה. יש הרבה מאוד אנשים שסובלים ובכלל לא יודעים שהם סובלים ושהם יכולים לקבל עזרה. כשאנשים כבר מגיעים לטיפול, הרבה פעמים מפנים אותם ככה באמת בניסוי ותהייה למה שפנוי בקליניקה באותו רגע, גם מבחינת תרופות אנטי-דיכאוניות, אני לא יודעת אם יוצא לכם ככה להכיר אנשים מסביבכם, הרופא מנסה תרופה אחת, רופא משפחה או הפסיכיאטר, זה לא עובד, הוא מנסה את התרופה השנייה, אתם יכולים לחשוב איזה השפעה יש לזה שאתה מקבל, אתה מיואש כבר בנקו ולא מאמין בכלל בסיכוי של מישהו לעזור לך והתרופה לא עוזרת, איזה השפעה יכולה להיות לזה. וגם כאשר אנשים כבר מטופלים, אנחנו יודעים שכ-50% מהאנשים בעצם לא מצליחים להשיג תוצאות סגניפיקנטיות של ירידה משמעותית בסימפטומים בעקבות טיפול. זה נמשך ככה כבר הרבה מאוד שנים, למרות הרבה מאוד ניסיונות לפתח שיטות טיפול חדשות, והרבה מאוד מחקרים על זה, אנחנו עדיין תקועים שם. גם מבחינת שיטות מחקר, המחקר בתחום בריאות הנפש הוא די מיושן, אנחנו עדיין הרבה מאוד מתבססים על דיווחים עצמיים, על self-reports, שכמובן מאוד מושפעים מ-insight וממוטיבציה, או מהערכות של קלינאים, של המצב של המטופל, או גם של, אנחנו מנתחים לפעמים פגישות וידאו על ידי קלינאים, זה מאוד מאוד time consuming, ולכן בדרך כלל המדגמים מאוד קטנים, וגם המידע מאוד חלקי. כל ה-active ingredients, כל מה שקורה בתוך הפגישה הטיפולית למשל, בין המטפל והמטופל, הדיאלוג למשל, בין המטפל והמטופל, מעט מאוד נחקר, וזה חבל מאוד שם קורה בתוך פסיכותרפיה, הדברים החשובים שנורא חשוב ללמוד אותם. וגם באמת המדגמים מאוד קטנים, ואנחנו יודעים ש... כשמסתכלים בכל זאת על הבדלים בין אישיים, אנחנו רואים שטיפולים שונים או התערבויות שונות עוזרות אחרת, יש שונות רבה בין מטופלים. ולכן זה מעלה את השאלה הידועה של מה עובד עבור מי בטיפול בדיכאון. אנחנו מאוד היינו רוצים ללכת לכיוונים של פרסונליזציה, של התאמה אישית של הטיפולים עבור מטופלים שונים. כן, לא כולם, כשאנחנו אומרים טייטל של דיכאון, זה לא בדיוק אותו דיכאון, כמו שראינו למשל בדוגמה של דוד ורות.
ואנחנו באמת מנסים לעשות ניסיון לשלב טכנולוגיות מתקדמות, artificial intelligence ומוניטורינג תוך שימוש בטכנולוגיות מתקדמות, כדי ללמוד על הטיפולים, כדי לנסות להבין מה עובד עבור מי בטיפול בדיכאון. אז אנחנו משתפים פעולה, זה גם, זה מעניין, בתחומים האלה באמת יש הרבה מאוד צורך בשיתופי פעולה אינטרדיסציפלינריים, אנחנו חוקרים מתחום בריאות הנפש, העבודה שתכף אני אציג היא של דוקטורנט שלי, אדר פז, שעשה את מרבית העבודה על הוויס ועושה עדיין, תוך כדי הדוקטורט בשלבים מתקדמים, אשכול רפאלי ואיבה גלבוע שכטמן מהמחלקה לפסיכולוגיה, ואנחנו עושים שיתופי פעולה עם אנשים מתחום ה-AI, Machine Learning, למשל יואב גולדברג שהוא עושה טקסט אנליזיס, ואירינה גורביץ' שעושה מולטימודל אנליזיס, ושרון גנות מהמחלקה להנדסה באוניברסיטת בר אילן. וכמובן שכשעושים כאלה שיתופי פעולה, מה שמאוד חשוב, מה שמאוד עוזר, זה שיש דאטה, צריך הרבה דאטה כדי לנסות להבין מה עובד עבור מי. בקליניקה שלנו, בבר אילן, במעבדה שלי, אנחנו אוספים כבר 9 שנים פגישות מוקלטות, אנחנו כבר, יש לנו 20,000 פגישות מוקלטות, זה דאטה מולטימודלי, יש לנו טקסט ואודיו ווידאו, ובאדי מובמנט ופיזיולוגיה והורמונים, אנחנו גם משתמשים בדאטה סטס אחרים, אבל זה מאגר מאוד גדול, שיש הרבה מאוד עבודה שאנחנו מנסים לעשות שם, כדי לנסות להבין מה עובד עבור מי. אנחנו עושים כל מיני פרויקטים, למשל יש פרויקט שקשור למניעה ואיתור מוקדם של דיכאון, את זה אנחנו עושים עם electronic health records, דאטה דווקא מחוץ לישראל, מאנגליה, אנחנו גם מנסים לקלסטר ולהבין תתי קבוצות של מטופלים כדי לעשות דיאגנוזה יותר טובה על בסיס הדאטה על מולטימודלי שלנו, ובעיקר אנחנו הרבה מאוד עובדים על הדאטה מתוך הטיפולים. סשן ביי סשן יש לנו דאטה של פגישה אחר פגישה, עם המוניטורינג הזה שאמרתי, של וידאו ואודיו וטקסט, ואותו אנחנו מנסים להבין כדי ממש ללמוד רגעים ואיך ומתי ההתערבויות עוזרות למטופלים. אז בזה אני אתמקד, וספציפית אני אתמקד בנושא של הוויס, כי זה מה שברד ביקשה. זאת עבודה באמת שהדר פז הוביל, אנחנו יודעים שקול הוא כלי, הוא ערוץ למדידת רגשות, למדידת אירור רגשי ולקומוניקציה בין אישית, גם מאוד נוח לנו למדוד אותו, אנחנו בעצם בתוך הפגישות הטיפוליות זה מאוד לא מפריע, וזה גם כלי שהוא דיאדי, אנחנו יכולים בעצם למדוד את ההשפעה הדדית, את האירור הרגשי גם של המטופל, גם של המטפל וגם את ההשפעה שלהם, אלה דברים שאנחנו מאוד עסוקים בהם, והרעיונות האלה של ויסות וויסות משותף באים מהכיוון של התיאוריות ההתפתחותיות, אנחנו פסיכולוגים אז תמיד הכל קשור לאימא כמו שאתם יודעים, אז אני אגיד כמה מילים ככה על התיאוריות שעל בסיסן אנחנו ככה בנינו את ההשערות שלנו, אני מתארת לעצמי שאתם מכירים מחקרים מהתחום ההתפתחותי, שמדברים על כמה חשוב סינכרון בין אם ילד, בין, אני אומרת אם, אבל אני בעיקר מתכוונת ל-caregiver, לדמות המטפלת, זה כמובן יכול להיות גם אב או סבתא, או כל דמות מטפלת אחרת. הסינכרון, היכולת להתאים, להיות הטיונד, להיות הטיונד לתינוק, מנבא הרבה מאוד תוצאות טובות לאורך החיים, אנחנו יודעים שתינוקות הם מאוד תלויים בדמות המטפלת, הם לא יודעים לווסת את עצמם, הם זקוקים לאדם אחר שיווסת את חום הגוף שלהם ודברים אחרים אצלם, גם את הרגשות שלהם, כשהם מעוררים מאוד חזק רגשית, הם זקוקים לאימא שהיא מאוד מאוד אטיונד, שעוזרת להם לווסת את הרגשות שלהם ולהגיע למצב של רגיעה. אבל כשאנחנו מדברים על ויסות משותף, אנחנו לא מדברים בהכרח על מצב של סינכרון מוחלט כל הזמן. אנחנו מדברים על
ויסות משותף או על co-regulation, אנחנו יודעים שאינטראקציות בין אישיות מאופיינות ברגעים של unmatch, mismatch ו-rematch, כן? אנחנו עם כל מי שיש, שהוא הורה, אבל כל מי שנמצא בכלל באינטראקציה שיש בה קונפליקט לפעמים, מכיר את זה שיש הרבה מאוד רגעים של חוסר התאמה וחוסר סינכרון. כאשר יש דמות הורית שיכולה להיות עם התינוק ברגעים האלה של החוסר שקט, כן, שהתינוק מאוד מאוד מוטרד ומאוד מאוד קשה לו והוא בוכה, ויש שם אמא שיכולה לשאת את זה ולעזור לו להירגע, והיא יכולה גם להיות ברגש הקשה שלו, כן, ולעזור לו לעבור מהרגש הקשה אל רגש חיובי יותר, או כאשר יש אינטראקציות שבהם התינוק לרגע חווה חוסר שקט, אבל האמא נוסעת את זה ועוזרת לו להגיע למצב הרגוע יותר, הוא בעצם מפנים את היכולת לבסס את עצמו, וזו יכולת מאוד מאוד חשובה להמשך החיים. גם במערכות יחסים זוגיות אנחנו רואים כמה חשוב שיש סיטואציות שהאחר מרגיע או נמצא בסינכרון, אבל גם יכול לשאת רגש שלילי, ולעבור עם הבן זוג או בת הזוג למצב רגשי טוב יותר. הרבה מאוד תיאוריות פסיכולוגיות של פסיכותרפיה מדברות על החשיבות של היכולת של המטפל לעזור למטופל, לשאת רגש שלילי, לעבור למצב של יכולת לשאת את הרגש שאי אפשר לשאת אותו לבד, לשאת את הרגש ביחד, ולהפנים יכולות ויסות רגשי טובות יותר. אנחנו יודעים שזה נחקר בכל מיני ערוצים, בפסיכותרפיה, אנחנו רואים סינכרון בפיזיולוגיה בין מטפל ומטופל, כמו שרואים בין הורה וילד, סינכרון בתנועות גוף, גם בוויס, מטפל ומטופל נוטים להסתנכרן אחד עם השני, גם בטון הדיבור שלהם. אבל כשאנחנו מדברים על סינכרון, כשאנחנו מדברים על ויסות משותף, אנחנו לא בהכרח מתכוונים רק לסינכרון, כן? אינטראקציה טובה, כמו שאמרתי קודם, אם היא תהיה מאופיינת רק בסינכרון, זה יכול להוביל לאסקלציה, כן? למשל, בין מטפל ומטופל, אם המטפל מאוד חרד, ביחד עם המטופל, אני יכולה לחשוב על זה בסיטואציות שאני מדריכה מטפלים חדשים, כן? אם הם נכנסים לסיטואציה של דיסטרס מאוד מאוד גדול ביחד עם המטופל, זה יכול להוביל לאסקלציה. כשאנחנו מדברים על co-regulation, אנחנו מדברים על לעזור למטופל להגיע למצב של ויסות רגשי, כן? אז להיות מסונכן איתו, להרגיש ביחד איתו את הרגש, אבל גם לעזור לו להגיע למקום של רגיעה. אז אנחנו מדברים על זה שיש טריגר, ויש גם את הכוח של ה-self-regulation, של היכולת של הבן אדם עצמו להרגיע את עצמו, להיות במצב רגשי מעורר, אבל לעבור אחר כך למצב של רגיעה, וגם על הכוח של ה-co-regulation, על הכוח של האחר למשוך את האדם הלא רגוע, אם זה המטופל, או אם זה ההורה וילד, או אם זה בן הזוג, למצב של רגיעה. כשאנחנו עושים את זה בהקשר של הוויס, אז אנחנו באמת אוספים דאטה פגישה אחר פגישה, אפשר לראות את המטפל ואת המטופל מדברים, אנחנו הרבה פעמים רואים שהמטופל מדבר הרבה יותר, ואנחנו עושים איזשהו תהליך ארוך, יש גם את הפרי-פרוססינג, זה משהו אוטומטי שפותח במעבדה של שרון גנות, של הפחתת רעש ודייריזציה, כן, חלוקה של הקול של הדובר בין המטפל והמטופל, אחר כך feature extraction, אנחנו מוציאים את הפיצ'רים של הכל, ואז אנחנו בעצם עושים איזשהו שימוש במדד, שהוא מדד שעושה אינטגרציה בין שלושה פיצ'רים של כל. אנחנו בעצם מתבססים על עבודות מהמעבדה של שרי נריאנן, מסלה בקליפורניה, שמדברים על זה שהפיץ' אנחנו יודעים, אם אתם תעשו ככה תגידו, אתם תרגישו את הפיץ' שלכם, אתם יודעים שכשאתם בלחץ, שאתם בדיסטרס, שאתם בראוזל גבוה, אז הפיץ' שלכם עולה, וזה באמת מדד שבדרך כלל משתמשים בו למדידת ווקל אראוזל, למדידת עוררות קולית,
אבל במעבדה של שרי מצאו שאינטגרציה בין המדדים של אינטנסיטי וקואליטי של הוויס, וגם לעשות את זה בצורה שהיא אינדיבידואלית, שבעצם עושה אינטגרציה ברמה שבודקת את הבייסליין פר בן אדם, את ההתפלגות של הסטייה מכל אחד מהמדדים האלה, מהבן אדם עצמו, מהמאפיינים של הבן אדם עצמו, הם מצליחים בצורה הזאת לתפוס בצורה טובה יותר ערעור קולים, יראו את זה במגוון רחב של מערכות יחסים, יראו את זה גם בהקשר של self-regulation וגם ב-co-regulation, וזה המדד שאנחנו משתמשים בו. אז שוב, אפשר לראות נגיד פגישה טיפולית, סשן 8, אנחנו יכולים לראות את הרגעים שהמטופל מדבר, המטופל בירוק והמטפל בכחול, המטפל מדבר פחות, אומר הרבה אהה וכאלה, ואנחנו קוראים לזה IPU, Interpausal Units, אנחנו מסתכלים על תור דיבור, איך המטופל מדבר, עוצר, מדבר, עוצר, וגם מטפל, מדבר, עוצר, מדבר, עוצר, ואנחנו מתבססים על עבודה של לויטן והירשברג, שמדברת על זה שהרגעים שבהם יש הכי הרבה השפעה, זה בסוף של תור הדיבור של המטופל, ובתחילת תור הדיבור של המטפל. אז אנחנו לוקחים את ה-IPU האחרון של המטופל, ואת ה-IPU הראשון, נגיד, של המטפל, או ההפך, כדי לראות את ההשפעה הדדית, כדי לראות איך הם עבדו ביחד, כדי להרגיע בעצם את המטופל. אז אלה התוצאות של המחקר שלנו, שנעשה כפיילוט על 30 נבדקים, והתפרסם ב-JCCP. אנחנו בעצם רואים, אנחנו בודקים בכל תור דיבור את השינוי של המטופל, עד כמה מ-time 1 ל-time T plus 1, אנחנו יכולים לראות ירידה בווקל אראוזל שלו, ועד כמה הירידה הזאת מושפעת מתור הדיבור הקודם שלו, כמו גם מתור הדיבור הקודם של המטפל. אז בעצם מצאנו ששני הכוחות האלה נמצאים בדאטה שלנו, גם interpersonal dampening של self-regulation, זאת אומרת גם הרגעה עצמית של המטופל את עצמו, וגם co-regulation, גם ההרגעה על ידי המטפל, זה דבר שאנחנו רואים אותו מעבר למדגמים, ראינו את זה גם עכשיו במדגם נוסף של מטופלים עם דיכאון מז'ורי, זה קורה הרבה, וגם מצאנו co-regulation, שה-interpersonal dampening, היה קשור לתוצאות טיפול. ככל שהיה יותר הרגעה על ידי המטפל, המטפל היה מתחת למטופל ועזר לו להגיע למצבי רגיעה, בעצם היו תוצאות טיפול טובות יותר. אנחנו מסתכלים על זה גם, כעת ב-next steps שלנו, אנחנו מסתכלים על זה מעבר למדגמים הרבה יותר גדולים, ואנחנו גם רוצים לראות סיטואציות של amplification, לא רק של dampening, למרות שאנחנו רואים הרבה יותר את ההרגעה בעצם, מטופלים מעוררים עם רגש שלילי מאוד חזק, והמטפלים עוזרים להם להירגע, אז תחשבו שיש גם מטופלים, למשל כמו רות, שהצגתי בהתחלה, שהם מאוד בלנטת, שהם מאופיינים ב... דיכאון שהוא שטוח רגשית, חוסר כוחות. למשל, שם אנחנו חושבים שעבודה של amplification, של הגברה, של חיבור לרגש, תעזור. יש פחות דוגמאות לזה, ואנחנו מנסים, אנחנו רואים כבר בפיילוט שלנו, שבסיטואציות מסוימות ועבור מטופלים מסוימים, מה שעוזר זה דווקא עבודה של להעלות את הרגש. אחר כך גם... לעזור ולהרגיע, אבל קודם כל צריך להרגיש משהו כדי שאפשר יהיה גם אחר כך להירגע. אני ככה רצה קדימה על הדברים הבאים שאנחנו מנסים לעשות, אנחנו בעצם עובדים באופן מולטימודלי, הוויס הוא ערוץ אחד שאנחנו מסתכלים עליו כדי להבין תהליכים של הרגעה, אבל של ויסות משותף, אבל אנחנו גם מאוד רוצים להבין מה נאמר בטיפול ומה עוזר, איזה התערבויות מקדמות שינוי חיובי, אז אנחנו מסתכלים גם על הטקסט שהוא ערוץ מצוין כדי להבין את התכנים הוורבליים,
בעצם אם אנחנו לוקחים דאטה גדול ומפרקים אותו להרבה מאוד יחידות, איך אני אראה, איך זה נראה, אנחנו בעצם יכולים לעשות scaling up. אנחנו משתמשים בטכנולוגיות של artificial intelligence כדי לקודד דאטה סטס מאוד גדולים. עשינו את זה ב-250 פגישות טיפוליות, אנחנו יכולים אחר כך לעשות את זה ב-20,000 השעות הטיפוליות שהקלטנו באופן אוטומטי, ואז אחרי שנעשה את זה בעצם, מעבר להרבה מאוד פגישות טיפוליות ומעבר להרבה מאוד מטופלים, אנחנו היינו רוצים to drill down, לחקור, להתחיל לרדת פנימה לפרטים ולנסות לחפש קלאסטרים, כן? כמו שאני הצגתי נגיד את דוד ורות כשני סוגים שונים של דיכאון, דיכאון מאוד מעורר, agitated, לעומת דיכאון שהוא יותר blunted, אנחנו מקווים למצוא עוד הרבה קלאסטרים, כמה קלאסטרים שמאפיינים מטופלים גם ברמה האישיותית, אבל גם ברמה המצבית, ולנסות להבין מה עוזר להם ברגע נתון. אז רק ממש כסיום, נגיד דוגמה, אז נגיד דוד בפגישה מדבר שוב על כמה הוא מרגיש חסר סיכוי, ולא משנה מה הוא יעשה, זה ייראה אותו דבר, והוא בטוח שהוא ייקשל. אנחנו מקודדים את זה, מקודדים חלק מהפגישות על ידי שופטים קלינאים, מטפל מה הוא אומר, דוד מה הוא אומר, ואז אנחנו נגיד שיש איזשהו תור דיבור שדוד אומר משהו כמו, הלוואי שאני אפסיק להוריד את עצמי כל הזמן, הלוואי שאני אראה שהשבוע חסכתי הרבה מאוד כסף והצלחתי לעשות משהו שלא האמנתי שאני אצליח לעשות, כן? משהו שהוא הפוך נגיד מהדפוס הקבוע שלו. אז זה למשל יקבל מיקרו לבל אאוטקאם חיובי. אחרי שנעשה את זה באופן ידני, אנחנו נפעיל שיטות של דיפ לרנינג כדי לקודד את שארית הדאטה, תור דיבור אחר תור דיבור באופן אוטומטי. אחרי שנעשה את זה גם עם האודיו וגם עם הטקסט, נעשה את זה גם באופן מולטימודלי. ואז אנחנו מקווים באמת להיות יכולים להבין קצת יותר טוב מה עובד עבור מי, נגיד באמת בסיטואציות עם מטופלים כמו דוד, איזה סוג התערבויות, איזה סוג של emotional arousal ו-co-regulation היה מתאים להם. אנחנו מסתכלים על ערוצים נוספים, והיינו רוצים להיות יכולים לתת פידבק, אנחנו כבר עכשיו נותנים פידבקים למטפלים, על מה עוזר למי באיזה מצב. אנחנו מאמינים שסוגים כאלה של שיתופי פעולה בין חוקרים של mental health לחוקרים של AI יכולים לשפר את המצב של בריאות הנפש, לעזור לאנשים כמו רות ודוד. מהכיוון של machine learning אנחנו חושבים שבעצם הרבה מאוד כלים שהם פיתחו יכולים להיות מיושמים על דאטה אמיתי, דאטה חי של אינטראקציות אמיתיות, למשל בין מטפל ומטופל. אנחנו עושים שיתופי פעולה ורוצים לעשות ג'נרליזציה, הכללה של הממצאים שלנו מעבר לתרבויות, מעבר לשפות, ואנחנו מקווים בדרך הזאת באמת לשפר קצת את בריאות הנפש ולעזור לאנשים כמו רות ודוד להרגיש טוב יותר. וזהו, תודה. וואו, תודה רבה. זה גם היה פתיחה, וואו. שאלות, יש לנו ממש 3 דקות. לי יש המון שאלות. דנה, מצאתם איזשהו הבדל בין מטפלים גברים לנשים או בין מטופלים גברים לנשים? שאלה מאוד מעניינת. אז שוב, באמת בפיילוטים שאנחנו עושים, שהם, זה המון, את יודעת, זה המון IPUs, יש שם המון רגעים, כן, שאנחנו מודדים אותם, מנסים לחמת אותם ולהבין שם, אבל בסופו של דבר מדובר ב-30 דיאדות. אז שם, נגיד, אנחנו פחות מסתכלים על הבדלים ברמת הנבדק. אנחנו נצטרך בשביל זה את הביג דאטה, כדי להיות יכולים לעשות קלאסטרים ברמת הנבדקים, או ברמת הנגיד ג'נדר, לראות האם יש הבדלים בהתאמות שונות, מטפל עם מטופלת, מטפלת עם מטופל וכו'. אז זו שאלה מאוד מעניינת. שאלה, האם אתם מחפשים כלי של המטפל, כלי סטנדרטי, להיכנס איתו לאינטראקציה, לבדוק מה התגובה, ולפי זה לקבוע את הטיפול? אני לא בטוחה שהבנתי. כלי סטנדרטי לגבי סוג ההתערבות של המטפל? כן, כי בסוף אתם צריכים לדעת איזה טיפול מתאים למה.
בהחלט, בהחלט, אז אנחנו, בהחלט, אז בעצם, נכון, אז אנחנו בעצם משתמשים בכלים שפותחו שהם מעבר לשיטה טיפולית ספציפית. אנחנו, בטיפולים שאנחנו נותנים, אנחנו נותנים טיפולים שהם פסיכודינמיים, אבל אנחנו עובדים עם כלים שהם כלים מעבר, שהם פן תיאורטיים, שבהם אנחנו מנסים לקודד רגע אחרי רגע את ההתערבויות של המטפל, שהם מעבר לגישה תיאורטית ספציפית. ואנחנו רוצים לראות איזה סוגים של התערבויות מנבאים הצלחה גבוהה יותר. זה בפסיכותרפיה. כמו שאמרתי בהתחלה, אנחנו גם מסתכלים בדאטה הרבה יותר גדול, על התערבויות תרופתיות ודברים מהסוג הזה. סתם יש מסתורים מאוד מעניינים לעשות. דנה, אפשר? קודם כל זה מדהים, העבודה מרשימה ביותר, לפחות ההתחלה שלה. את יכולה לנחש כמה קלאסטרינג תמצאו בסוף, לכמה תוכלו לצמצם, כמה סוגי מטופלים או כמה סוגי התערבויות יהיו? אני חושבת, תראה, כרגע מצד אחד יש דיכאון או לא דיכאון, שזה כאילו מאוד מאוד גס, ומצד שני, המון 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 אנחנו עובדים על האינדיבידואל, כן? מיליון הדרכות וחשיבה על איך עובד המטופל המסוים. אנחנו מקווים למצוא משהו שהוא בטווח הזה, כן? בין קלאסטר אחד לבין אין סוף קלאסטרים. אני חושבת שיש מספר מוגבל, אני לא יודעת להגיד מראש כמה. אני חושבת שאנחנו נוכל למצוא כמות סבירה, לא יודעת, של 10 קלאסטרים, אולי קצת פחות, שבשלב ראשון אנחנו נוכל להגיד ברמת הטיפול, איזה סוג טיפול מתאים להם, אבל אני מקווה שאנחנו גם נוכל למצוא קלאסטרים מצביים של מה עובד עבור מי במצב מסוים. גם שם יש לנו השערות תיאורטיות, אבל הזמן מוגבל ואני לא רוצה לקחת עוד זמן. אני בכל זאת אתן לדני, יש לך שאלה? כן, תודה דנה, הרצאה מרתקת. יש לי שאלה שנוגעת קצת לתחום של האינטראקציה של המטופלים בכלל בחיים. האם יש ניסיון לבדוק עם דמויות מאוד משמעותיות בחיים שלהם, איך מתנהלת האינטראקציה, כי מה שאתם בודקים בעצם מוגבל רק לקליניקה, ויכול להיות שגם בחוץ יש מקום לשנות או לשפר דברים בסגנון הזה. סופר סופר חשוב ונכון מאוד, אנחנו אוספים מחקרי יומנים בעצם, שבהם אנחנו בתחילת הטיפול ובסוף הטיפול כרגע, אנחנו רוצים להרחיב את זה, בעצם מבקשים מהם למלא 4 פעמים ביום יומנים, שגם קשורים לאינטראקציות עם אנשים אמיתיים בחיים שלהם, ולכל מיני טריגרים שקורים במשך היום, הרגלי חיים וכולי, ואנחנו גם את הדאטה הזה מנתחים. תודה רבה. תרצה? שלום לכולם. אני תרצה, לא תרמן, אני עמיתת מחקר במרכז לחקר חדשנות בטכנולוגיות למידה, כאן באוניברסיטה הפתוחה, ואני לוקחת את השרביט מוורד כדי לעבור לחלק השני של הערב שלנו, שיש בו שתי הרצאות, אחת היא במידה מסוימת ממשיכה את העניין של טיפול בקול, בוויס, קול בקוף, ואחת עוברת לנושא אחר של דיון ציבורי, אז אני ממש ממש שמחה להזמין את דוקטור ורד, זילבר ורוד, שקודם כל מגיע לה הרבה תודה על ארגון התכנים של הכנס המרתק הזה. ורד היא חוקרת בתחום של אינטונציה של דיבור, בהיבטים גם בלשניים וגם יישומיים, וכרם היא גם מנהלת את המעבדת מדיה ומידע כאן באוניברסיטה הפתוחה. העבודה שהיא תציג לנו מבוצעת יחד עם דוקטור ענת לרנר, כשענת היא חברת סגל בכיר במחלקה למתמטיקה ומדעי המחשב באוניברסיטה הפתוחה, שימו לב לשילוב המעניין הזה, וענת בשנים האחרונות מתמקדת במחקר אחרי דפוסי השימוש האישיים בפרמטרים האקוסטיים של הקול, של הוויס, כמו אינטונציה ושתיקות לאורך הדיבור, וזה מחקרים שמסייעים לשפוך אור על מגוון רחב של נושאים שמסתתרים מאחורי הכל, כמו השפעת התפקיד, כמו שראינו עכשיו מטפל מול מטופל או מדריך מול מודרך, איתור קטעי דיבור שעוסקים בדברים קשים, אולי נשמע על זה בהרצאה הנוכחית בהקשר הפוליטי, זיהוי ז'אנר ספרותי כשמקריאים לנו קטע משם,
ועוד ועוד, כולל זיהוי בכי של תינוק, מה הצורך בבכי, ואפילו מחקר על ה-voice אצל חיות. אז ורד, בבקשה. תודה רבה, ושוב ערב טוב, ותודה שהצטרפתם אלינו. אז המחקר שאני אציג היום הוא מחקר בתהליך כתיבה, עדיין לא פורסם, והוא חלק ממחקר ארוך שנים של דוקטור ענת לרנר ושלי. גם בלי להשמיע לכם את הקטעים שעכשיו אתם רואים בתמונות, רובנו זוכרים איך נשמעה שרה נתניהו בהקלטת השיחה שלה שנחשפה בינואר 2018, ובמיוחד איך נשמעו המילים פסיכולוגית BAMA. מספיק לעשות חיפוש תמונות בגוגל ולהתרשם מההצפה שהאירוע התקשורתי הזה גרם. אירוע שהוא כל כולו מבוסס על צורת הפקה חריגה של מסר. לאו דווקא התוכן עצמו, אלא גם איך הוא הופק. מנגד, בריאיון שקדם לבחירות הראשונות, מה שנקרא, במרס 2019, אנחנו זוכרים גם הפקה שונה ב-180 מעלות, כאשר נתניהו הגה את המבע, מה פתאום? גם האירוע התקשורתי הזה, שהוא לא מבוסס על הפקה של כמעט לחישה, לא עבר ללא הד תקשורתי, וגם כאן כמות הגיפים שנוצרו בעקבותיו הייתה עצומה. שתי הדוגמאות האלה, הצעקה והלחישה, הן לא אירוע חריג בפני עצמו. כולנו מגיעים למצבים שבהם אנחנו בוחרים או נאלצים לנקוט בצורה הזאת או אחרת. אבל ענת ואני שאלנו את עצמנו האם נוכל לאתר בצורה אוטומטית ועל בסיס מאפייני הכל בלבד, אירועי שיח משמעותיים בעזרת ניתוח של חריגות פרוזודיות, אקוסטיות. כלומר, לצאת מניתוח גל הכל ולהגיע בעזרתו לתוכן משמעותי. אז הרעיון שלנו לא התחיל מאפס. מעבר לפרסומים שלנו בנושא שעסקנו בזה כבר, יש גוף ידע שהולך ומתבסס בתחום של ממשק שיח ופרוזודיה. בסוגריים, פרוזודיה זה המונח שמתייחס למאפייני הטון והמקצב שבדיבור, מה שנקרא אינטונציה. ולצורך איתור הבדלים דקדוקיים, למשל, של מילה שמשמשת בשתי משמעויות, אפשר להיעזר בפרוזודיה. למשל, המילה עכשיו, חוקרים מצאו שבמשמעות אחת של עכשיו כתיאור זמן, כמו במשפט תיכנס לחדר עכשיו, לעומת משמעות שנייה כסמן שיח, כמו במשפט עכשיו מה שקורה זה וכולי, החוקרים מצאו שאופן ההפקה של עכשיו כתיאור זמן לעומת עכשיו כסמן שיח מעיד על המשמעות של הבחירה של המשמעות של המאזין. המטרה השנייה היא טכנולוגית יותר, ובה אנחנו מצטרפות לגל של מחקרים בתחום טכנולוגיות של אינטראקציה אדם-אדם ואדם-מחשב. בעוד שטכנולוגיות הבסיס כבר קיימות כמו תמלול אוטומטי של דיבור, זיהוי דובר וזיהוי שתיקות, ניתוח הפרוזודיה, כלומר הצלילים שהם נעימת הדיבור כדי לחשוף רבדים של רגשות, כוונות, רקע דמוגרפי של הדובר, התפקיד שהדובר ממלא בשיחה, כל אלה נמצאים עדיין בתהליך מחקר, כמו שהדגימה דנה גם קודם, ויותר מכך, המימוש של כל אלה בשיחה טבעית בין שניים או יותר משתתפים, שבה כל אחד ממצב את עצמו בהתאם להקשר, הוא האתגר הבא במחקרי דיבור ושפה טבעית. אז בואו ניגש לחומרים שעבדנו עליהם. אז כן, מדובר על מחקר שנמשך כבר הרבה זמן, האיסוף החל במרס 2019, ערב הבחירות הראשונות, מה שנקרא לימים הרעיון הקנוני של נתניהו, שאותו אנחנו משווים לרעיון אחד מני רבים של בני גנץ, אז פוליטיקאי מתחיל, שעמד בראש כחול לבן. אנחנו בחרנו רעיון של גנץ מיומן לפני הבחירות, ואוקיי, כבר אז הבדל בצורת הדיבור, באופן ההגשה של הדיבור של שני הפוליטיקאים, היה ניכר וברור. בשתי השאלות שנרחיב עליהן היום את הדיבור, האם יש הבדל אצל שני הפוליטיקאים בצורת השימוש בפרמטרים הקוליים, והאם אפשר לזהות בעזרת השינויים בפרמטרים הקוליים קטעי שיח משמעותיים. אז יש לנו דאטה ונעבור לשיטה. השתמשנו פחות או יותר באחד המודלים הידועים בתחום של זיהוי רגשות, גרף ערכיות עוצמתיות, שעליו פורסים מגוון רגשות על פני שני הצירים, ציר הערכיות חיובי שלילי, כאן במאוזן, וציר העוצמתיות גבוה נמוך. ובעזרת חישוב ומשקולות של ערכיות ועוצמתיות, נרצה לזהות מקומות בשיח
שבהם יש אירועי שיח משמעותיים, כך נקרא להם. רק חשוב לי להדגיש שבמחקר הזה הגדרנו מדד משלנו לאיתור אוטומטי של מבעים משמעותיים בשיח, אבל לא פורסם ואנחנו לא נפרט אותו היום. השלב ההכרחי הוא עיבוד של גל הקול וחילוץ הפרמטרים האקוסטיים, שוב מוזכר אצל דנה קודם. גם כאן השתמשנו בסט פרמטרים בתחום דומה, תחום של אפיון כריזמה בקול. כריזמה במחקרים נמצא שהיא באה לידי ביטוי בעוצמת קול חזקה, אם כי לא צעקנית, טון עמוק אך לא מדי, ומילים שנהגות בצורה ברורה אבל לא בהיפרדיקציה. אז אנחנו פורסים בצורה שיטתית את סט הפרמטרים. עבדנו על 14 פרמטרים שכאן בצד שמאל של הטבלה, שבעצם משויכים קבוצות קבוצות לארבעה ממדים של הפרוזודיה, הטון, תדירות יסודית, העוצמה, גוון הקול והמקצב. נעבור לממצאים, לא נרחיב את הדיבור על הפרמטרים. אז השלב הראשון שאותו אנחנו מציעות לכל ניתוח שיחה ולפני שצוללים לקריאת הטקסט של השיחה, הוא ויזואליזציה של השיחה על פי חישוב של כמות הדיבור. כמו שאתם רואים בצד שמאל מוצג הרעיון של נתניהו ובצד ימין הרעיון של גנץ. על אף שכל רעיון היה שונה מבחינת כמות הזמן האבסולוטית, בעזרת נרמול של כמות הדיבור בציר ה-Y ושל משך הזמן בציר ה-X, ניתן להשוות את שתי השיחות השונות מאוד זו מזו, ולראות בעצם שחלקו של כל פוליטיקאי בכל אחד מהרעיונות, כאן בשחור, הוא לאורך הרעיון כולו דומה מאוד. מה ששונה דווקא הם יחסי הדיבור או יחס הדיבור בין שני המראיינים. בכל אחד מהראיונות היו שני מראיינים וכאן בקווים אדומים וירוקים. בעוד שקרן מרציאנו היא המראיינת הדומיננטית לאורך כל אורך השיחה, אטילה ומורן מחלקים ביניהם את זמן הדיבור ואת ההבדל הזה גם ניתן לייצג בצורה פחות דינמית, סטטית, ככה. מבחינת הדיבור, שני הפוליטיקאים דיברו בכמות יחסית זהה, 63, 64, 66 אחוזים, מזמן המראיין כולו, מה ששונה הוא היחס של כמות הדיבור אצל שני המראיינים. בעוד שבקשת 12 קרן הייתה יותר דומיננטית מעמית סגל, בוויינט שני המראיינים, עטילה ומורן, דיברו כמות דומה של זמן, זה סוג של אנליטיקות שאנחנו עושות, על מנת לראות איך הרעיון היה, את מבנה הרעיון בעצם. וחזרה לייצוג על פני ציר הזמן. באופן הזה אנחנו גם יכולות להגיע מיידית לצמתים שמסקרנים אותנו כחוקרות. למשל, המקומות שהקפתי כאן באליפסה נחשבים, יכולים לחשב כצמתים, כשיש איזשהו פיק של דיבור של אחד ופחות של אחר, ובכלל אנחנו יכולים לצפות במבנה הצלילי של השיחה עוד לפני שאפילו האזנו לה. מכאן הדרך פתוחה לשאלות כמו מי הדובר הדומיננטי בשיחה. האם המראיין מתוקף התפקיד שלו או המרואיין מתוקף סמכותו האקטואלית. אלה שאלות שאינן מענייננו היום, אבל גם על זה יש לנו כבר תשובות חלקיות. למשל בבדיקה של מדד, ממד מקצב שהזכרנו קודם, בדקנו את משך התורים. שוב, התור בצורה פשטנית זה קטע של דובר אחד, הוא יכול להיות מחולק מהרבה הרבה מבעים, משפטים, אבל תור זה דובר אחד לפני שהדובר השני נכנס לשיחה. בשיחה מסודרת הדובר השני יתחיל לדבר עם סיום דברי הראשון, אבל בשיחות ספונטניות אנחנו יודעים שזה לא ככה, ייתכן שהדובר יתערב ויתפוס את התור, כך זה נקרא. מחקרים גילו שמשך התור מעיד על מידת הדומיננטיות של הדובר. ככל שהתור ארוך יותר, הדובר נחשב דומיננטי יותר, וגם לזה אפשר להתפקח, ואפשר להוכיח גם אולי אחרת. אבל בכל אופן מצאנו שאין הבדל מובהק במשך התורים אצל שני הפוליטיקאים. כאן אתם רואים את הנתונים, את המשך הממוצע של התור אצל האחד ואצל האחר, לא נמצא הבדל מובהק. אז נחזור לבדיקה שלנו ונשאל, האם אפשר לזהות בעזרת השינויים בפרמטרים קוליים, קטעי שיח משמעותיים. נתחיל בשאלה אליכם הקהל, המאזינים. אז יש לנו כאן ארבעה דוגמאות, תרשמו בצד אצלכם על נייר או משהו בטלפון, איזו מילה או מילים הייתם מצפים שתהיה מודגשת, תהיה או יהיו מודגשות במבעים הבאים. אחד
אחד, שתיים, שלוש, ארבע, אנחנו הולכים להיות מפלגה הכי גדולה, אנחנו הולכים לעשות את זה, הוא היה פשוט איש חכם שנון, חברה שהחזיקה במניות של צוללות ולא של פלדה. קחו לכם רגע. נעבור לניתוח של ארבעה קטעים, לא, לאו דווקא אלה שראיתם, ובואו נתחיל. אז הקטע הראשון מהרעיון של גנץ. במהלך הרעיון כולו, גנץ טוען שכחול לבן הולכים לנצח את הבחירות הראשונות, כן? בקטע הזה הוא אומר שאנחנו הולכים להיות המפלגה הכי גדולה, בואו נקשיב. מכל המקומות, כולל מה שאת אמר מורן, עניין של פירור הימין או כל ביטוי שלא יקרה, אנחנו הולכים להיות המפלגה הכי גדולה. מבחינה אקוסטית, המילה הכי יצאה חריגה יחסית לדיבור הממוצע של גנץ, הבייסליין של גנץ, ברעיון הזה עצמו, בגלל מכלול של ארבעת הממדים שדיברנו עליהם, גובה הטון, עוצמה, גוון הכל והמקצר. שימו לב שזה לאו דווקא חריג כלפי מעלה, החריגות יכולות להיות דווקא בנמוכים, כלומר שפרמטרים שהם נמוכים מהממוצע הכללי של גנץ. בשלב הזה אני רוצה ששימו לב גם לעמודה של משך השתיקה לפני מבע. כאן בצד ימין, כל שתיקה לפני מבע, כתבתי את הזמן המדויק שלה. אבל אלו שתיקות שהן יחסית קצובות, לא מאוד ארוכות, לא מאוד קצרות, 300-400 מילי שניות, הן לא הפסקות ארוכות, ולמען האמת, ההפסקה הקצרה הזאת, נקודה 31 שניות, נחשבת קצרה במיוחד אפילו בדיבור של גנץ, ואנחנו נחזור לזה עוד בהמשך. בקטע השני מוצגים גם דבריו של עטילה, המראיין, שימו לב שיש גם חפיפה בדיבור, כאן בטקסט זה מופיע בסוגריים 40, בואו נשמע. יש לנו יומיים לעבוד. אתה אומר פה במפורש שאתה מנצח את הבחירות. אנחנו מטר מהניצחון, אנחנו הולכים לעשות את זה. ההקשר אותו הקשר כמו הקטע הקודם. כאן המבע לעשות את זה נמצא כחריג. שימו לב לשתיקה המאוד קצרה, 100 מילי שניות, לפני המבע, ממש כמעט צמוד למבע הקודם. מצאנו גם שיש פער גדול בין אנחנו מטר מהניצחון, אנחנו הולכים, שלא היה בו שום דבר חריג לעומת לעשות את זה, שהיה בו הרבה דברים חריגים, לפחות ארבעה ממדים חריגים. נאמר עם רעד בקול על לעשות את זה, ובעוצמה נמוכה גם. משהו שמלמד אולי על אחד בפה ואחד בלב, הוא מדקלם איזושהי משאלת לב, אבל אולי הוא לא ממש מאמין בזה. הקטע השלישי הוא מהרעיון של ביבי כבר, שני הקטעים, בואו נקשיב, כאן הטקסט. לא, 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 אבל הרגע, אדוני, ברשותך, יש לי עוד הרבה שאלות, בכל זאת, אז הנה. אתה אומר, אני רוצה להקים ממשלה. אם תיבחר, האם תנסה לקדם חוק או מהלך כלשהו שימנע את העמדתך לדין? מה? מה פתאום? תשובה היא לא. חזרנו לקטע שבו התחלנו את ההרצאה. אמנם, מה פתאום, לא נמצא חריג במיוחד, אבל שימו לב גם למשכי השתיקות הארוכות פה, בנוסף מצאנו שהעוצמה שלו במבע, מה פתאום, היא הנמוכה ביותר ברעיון כולו. לא מאמינים? אז בואו תראו את זה בויזואליזציה. זאת ויזואליזציה של כל העוצמות החריגות כלפי מעלה בכתום וכלפי מטה בכחול של נתניהו ברעיון הזה. כשבדקנו מה נאמר בנקודות הכי קיצוניות, כן, אלה קיצוניות אבל בהכי קיצוניות, זאת הייתה תגלית יחסית מרגשת, על פני הרעיון זאת הייתה הנקודה, מה פתאום פה באנגלית, בתיאטוק, הנקודה הנמוכה ביותר, וזה מראה גם שהשיטה של מציאת מבעים משמעותיים שלנו יחסית עובדת. כמו שראיתי בגרפים הקודמים, גם כאן הפיזור על פני הרעיון מאפשר התמקדות בצמתים משמעותיים מבחינת הכל. שימו לב גם למבע, חזיר חזירה שהקפתי פה בעיגול שחור, אנחנו מיד מגיעים לכאן. בקטע הזה, קטע הרביעי והאחרון, נתניהו מתלונן על יחס התקשורת כלפיו וכלפי משפחתו, בואו נקשיב. בקרבות שהייתי בתוכם, לועגים לי, לועגים לאשתי, לועגים לבני, מציגים אותה עם פנים של חזיר,
חזיר, חזירה. אתם אמרתם משהו על זה? שני המבעים של חזיר וחזיר חזירה הופקו עם פרמטרים חריגים לשיטתנו. כמו בקטע הקודם, אתם יכולים לשים לב שגם כאן השתיקות בין מבע למבע הן יחסית ארוכות. יותר מאלה של גנץ, אבל מתובלות במעברים מהירים יותר עם שתיקות קצרות יותר. אז יש לנו פה שתיקה יחסית ארוכה, 0.9 זה כמעט שנייה שלמה, שתיקה מאוד קצרה יחסית, חזרה ארוך ואפילו מעבר לשנייה. אז שאלנו האם יש הבדל אצל שני הפוליטיקאים בצורת השימוש בפרמטרים הקוליים. מצאנו ששניהם עושים שימוש בעוצמות נמוכות, שימוש שמשדר סמכותיות ואיפוק. ראינו גם שמבחינת כמות הדיבור ומשך התורים הם דומים, אבל בערך כאן מסתיים הדמיון. מבחינת השוני, אני רוצה להתמקד בנושא של משכי השתיקות שהצגתי לכל הקטעים, בכל הקטעים. ממוצע השתיקות הכללי של גנץ קצר משל נתניהו, וממוצע השתיקות לפני מבע חריג מבחינה אקוסטית, ארוך יותר אצל נתניהו לעומת גנץ. כשבדקנו כמה, מה זה אומר, קראתי ספרות בנושא, שתיקה ארוכה לעומת קצרה, מצאתי מחקר משנת 2006 של בניוס ואחרים, על זיהוי דוברים ששיקרו, על פי הפרמטרים הפרוזודיים כמובן. החוקרים מצאו ששתיקות לפני מבע אצל מי שלא אמרו אמת, היו ארוכות יותר, כלומר יש נטייה להפסקה ארוכה יותר לפני שקר, מאשר לפני אמת. זה דברים שאחרים מצאו. ניכר שהדמיון הוא באותם אפיונים בקול שמאפשרים שליטה לאחר אימון והכשרה אצל מומחי דיבור בציבור. לעומת זאת השוני בין השניים הוא במאפיינים שקשה לנו כדוברים לשלוט בהם ולבסט אותם. שאלנו גם אם אפשר לזהות בעזרת השינויים בפרמטרים הקוליים קטעי שיח משמעותיים. כאן נמצא הבדל עיקרי בין שני הפוליטיקאים. בעוד שאצל גנץ מצאנו מתאם בין מבעים הצהרתיים, כמו הכי, לעשות את זה, לבין ההפקה הקולית, אצל נתניהו מצאנו גם חריגות שחשפו שיח אישי, רגשי, אפילו שחושף פגיעות, כמו חזיר חזירה. מתי כל אחד מהפוליטיקאים בוחר לעשות שימוש בהפקה קולית כזאת או אחרת, זה כבר דורש מחקר נוסף. במחקר הצגנו בעצם את תרומת הניתוח הפרוזודי והמדידות האקוסטיות לחקר השיח, שנשען בעיקרו על תפיסה שמיעתית בלבד. בנוסף, בחקר השיח פותחה שיטת הטריאנגולציה, שבה חוקר השיח משתמש ביותר מניתוח איכותני אחד, וזאת על מנת לבחון תופעה מזוויות שונות, מה שיכול להעניק אמינות ומהימנות לממצאים. אנו סבורות ששיתוף פעולה בין חוקרי שיח לפוניטיקאים יכול להניב ממצאים חדשים להבנת האופן שבו מסרים נתפסים על ידי המאזינים. והנה תשובות לחידון, המילה המודגשת היא זאת שנמצאה חריגה יחסית לדיבור הממוצע של הדוברים, אז זה לעשות את זה והכי עבדנו על זה ביחד איתכם, פשוט ושל דווקא, ואפשר לצלול לזה ולדבר על זה הרבה זמן. לקינוח, במחקר אחר שעשיתי על שוואת הקריזמה בקול של נתניהו לעומת גנץ, לא תופתעו אם אספר לכם שנתניהו נמצא בתפיסה הרבה יותר קריזמטי מגנץ, מסקאלה של 0 עד 100, 70.4 נתניהו, 46.3 גנץ, ואנחנו, וזה התפרסם בקרוב, מחקר שלי ושל שותף מדנמרק. תודה רבה. תודה רבה לורד. ממש ממש מרתק, אני בטוחה שזה חידש לכולנו. שאלות, יש לנו כמה דקות לשאלות. יש. לורד, את רואה פה מישהו עם שאלה? אני, הנה. כן, אני רוצה להגיד כן. אצל גנץ יש הבדל ענק בין איך שהוא היה בזמן הבחירות לבין איך שהוא כמה חודשים לאחר מכן. אז זה דבר אחד. דבר שני, לגבי הסיפור של מה פתאום, זה באמת מורגש שם שהקול שלו נעשה קליל כנוצר. מאוד מאוד מעניין למה הוא עושה דווקא את הקול הזה. לא ראיתי אותו בשום מקום, בשום
בשום קטע של כל רעיון כזה. תודה רבה על הדברים. לגבי ההערה הראשונה, גם ממש קיבלתי את אותה הערה עוד לפני ששמעו את ההרצאה, רק שפרסתי את מה אני הולכת להגיד, מישהו שאמר, גנץ בטח עשה כברת דרך. אז נכון, באותו מחקר עם השותף מדנמרק, בדקנו את זה לאורך זמן, לאורך שלוש מערכות הבחירות, הרביעית לא כבר הפסקנו והתחלנו לכתוב את המאמר לפני. בכל אופן, גנץ עשה כברת דרך, באיזשהו שלב הוא אפילו משיג מבחינת תפיסת הקריזמה שלו, עולה על ביבי, שזה היה ממצא גם כן מעניין, התפרסם בקרוב, וזה לא, פשוט לא היה מספיק זמן כדי לעבור גם על זה. אגב, זה יותר קל, אני מאוד מעניין לראות את אותו המבע לפני ואחרי החודשים הללו. איזה מבע? לנתח את אותו המבע אצל גנץ לפני ואחרי החודשים הללו, זה צריך להיות קל ומרתק. תודה על הרעיון. אני רוצה רק להדגיש שהמחקר הזה, המטרה שלו לא הייתה להשוות בין ביבי לגנץ, המטרה הייתה לפתח כלים לנקודה בזמן. ברור ששניהם עשו תהליך ושניהם היום שונים ממה שהם היו אז, או בכל רעיון אחר יכולים להיות שונים ממה שהיו אז, אבל הפואנטה הייתה יותר לפתח כלים כדי לזהות את המקומות המעניינים בתוך השיח. אני רוצה להוסיף לפה משהו, אני חושב שמה שאתם הראיתם פה על לגבי קריזמה, נמצא עצוב דומה, אבנר, אני רואה את התמונה שלו, אבל הוא לא נמצא, לא יודע אם הוא שומע, אבנר כספי הנחה סטודנט שבדק את הקשר בין קריזמה, אבנר, תגיד אתה אולי. אני שומע, וורד מכירה, ודיברנו גם... לא, אני רוצה, כן, אבל אני רוצה לחבר את זה ל... המפגש הזה, בגלל שאתה עסקת, כמו שאני מבין, במתח שבין מעטף, בין עטיפה לתוכן, ויש ביטוי שזה גם אצל הפוליטיקאים האלה, מתח שבין עטיפה לתוכן, והעצוב הוא שבסוף העטיפה מנצחת. זה נורא עצוב, בסופו של דבר. כן, בהחלט מכירה את העבודה של אבנר ורונית בוגלר והסטודנט. אבל... בשביל לדעת, לבחון את זה בכלים דומים, צריך את המערכת האדירה של בר אילן שיש אצל דנה, כי אז אפשר יהיה גם לצלם את התנועות וגם, זה הרבה יותר מורכב. יאללה, בואו נעשה את זה, אבנר. תזמין את ביבי ואת גנץ, יופי. אני בדק את זה. ורד, רצינו להגיד לך שלום, אנחנו קצת שונים בנוף, אנחנו חברת סובסטרטה, אנחנו סטארט-אפ שמתעסק בדברים האלה ממש, ברוכי הרלב, סביר מכיר אותך, אז רצינו לומר שלום, ומחקר מאוד מעניין ויפה. איזה כיף שבאתם. ואני מבינה שזה גם פותח דרכים לסטארט-אפים. כן, אנחנו כבר שנתיים בזה, אבל כן, זה בהחלט חלק מה... אבל באמת רציתי לשאול מה אפשר לאמן אנשים ומה אי אפשר לאמן אנשים. אוקיי, אז... זה מגיע לפן היישומי יותר, וכאן אני נעצרת בעצם. אני כחוקרת מביאה דברים אל פתחם של האנשים שעוסקים בהכשרות, הדרכות, תרפיסטים בדיבור, כן, לקויות שפה. וכאן באמת המומחיות שלי נעצרת, אז אין לי תשובה. ועוד שאלה, דיברת על למעלה ולמטה, ולא לא הבנתי עד הסוף אם יש משהו מה למעלה משדר לעומת הלמטה, מה ההבדל ביניהם ומה בא בשכיחות יותר גבוהה. ענת, רוצה? אנחנו במקרה גילינו לאחרונה שדווקא הלמטה בשכיחות יותר גבוהה, אבל זה גם נורא תלוי באיזה פרמטר. זה כל פרמטר, הלמעלה והלמטה שלו יש לו משמעות אחרת. יש משמעות אחרת לעוצמה של קול, לעומת הפיץ' של הקול, זה לא, הלמעלה זה לא למעלה אצל באותה משמעות. אז צריך להכיר את הפרמטרים, וכל פרמטר יש לו את הסיפור שלו. זאת אומרת שהניתוח צריך להיות מאוד מאוד מפורט. כן, הניתוח, אנחנו עובדות את זה שנתיים. ולגבי מה שאפשר ללמד ומה שאי אפשר ללמד, אני חושבת שמה שמעניין זה להתאים את המדד למה שאפשר ללמד, כי גם אם אפשר ללמד, גם אם יש פרמטרים שאפשר ללמד, לשלוט מהם ובוודאי יש, עדיין את יכולה להסתכל על נקודות קיצון בתוך אותו פרמטר.
עדיין, גם אם את מנסה מאוד, גם אם את רואה שהוא מאוד שטוח הפרמטר הזה, זה גם אומר משהו. זאת אומרת, גם אם מנסים לשלוט בו, אפשר להוציא מזה אינפורמציה. יופי, תודה רבה ורד. ואנחנו נעבור להרצאה השנייה והאחרונה להיום. עידית איתנו? כן, נכון? כן, כן, שלום. אוקיי, נעלמת לי מהריבועים. אז אני שמחה להציג את דוקטור עידית מנוסביץ', שנמצאת כיום במכללה האקדמית כנרת. היא ראשת המחלקה לתקשורת וראשת המרכז לקידום ההוראה והלמידה במכללה האקדמית כנרת, והיא גם מרכזת הוראה בקורס על עיתונות השתתפותית, כאן זה באוניברסיטה הפתוחה במחלקה לתקשורת. דוקטור מנוסביץ' היא בעלת דוקטורט בתקשורת פוליטית מאוניברסיטת וושינגטון בסיאטל, וגם כיהנה כעמיתת מחקר בקרן המחקר על שם צ'רלס קטרינג שבדייטון, אוהיו. המחקרים שלה מתמקדים בתחומים של דמוקרטיה דיונית, עיתונות משתתפת ותקשורת דיגיטלית, ובשנים האחרונות היא שותפה בפיתוח התחום של פדגוגיה דליברטיבית, שאני מקווה שהיא תגיד על זה כמה מילים, עוד פעם במסגרת הקרן של קטרינג, וההרצאה שלה היא על תהליכים אקדמיים לפיתוח דיון ציבורי בחברה רב תרבותית וקונפליקטואלית. בבקשה, עידית. תודה רבה, ותודה רבה על ההזמנה, באמת יום עיון מרתק. אז כן, אני אדבר על פדגוגיה דליברטיבית. הכותרת של ההרצאה שלי זה תהליכים אקדמיים, כמו שאתם רואים, לפיתוח הדיון הציבורי בחברה רב תרבותית וקונפליקטואלית, שזאת החברה שלנו. ובאמת אני אתמקד בעיקר בתהליכים, אני גם אדבר על המחקר שלי, אבל פחות כל פרטי המחקר, המתודולוגים וכולי, יותר באמת להמחיש את מה עומד פה, מה זו העשייה הזאת. אז פדגוגיה דליברטיבית, אתם רואים פה ספר ארוך שבעצם ממשיג את שאני אחת האורחות. אז התחום, בעצם הנושא של ההרצאה שלי, אני אתייחס לשלושה מישורים שקשורים לזה, שלושה מרכיבים. אחד זה כמובן ההקשר הישראלי, השני זה הנושא של דמוקרטיה דיונית או דליברטיבית בלועזית, שזה ככה הפרספקטיבה הרחבה שממנה התחום הזה של פדגוגיה דליברטיבית, משם הוא נולד וממנה הוא שואב, והיישום של זה בישראל, שזה הנושא שאני כבר עוסקת בו כעשר שנים. אז האמת שרציתי לעשות לכם הפעלה קטנה, אם אפשר, אז אם אתם, כדי קצת להמחיש גם את הדרך הזאת של לעבוד עם טכנולוגיות דיגיטליות לקידום מעורבות ודיון ציבורי, אם תוכלו להיכנס ל... האמת שאנחנו יכולים לעשות את זה גם בצ'אט. נפשט את זה. אז בואו תיכנסו לצ'אט, ואני אשאל אתכם שאלה ראשונה. אם אתם הייתם, הייתי מבקשת מכם אסוציאציות ראשונות של איך הייתם מתארים את השיח הפוליטי בישראל, ואני מדברת באופן כללי מה שאנחנו חשופים עליו, אם זה בתקשורת, אם זה בשיחות מסדרון או בקפטריה או עם אנשים סביב ארוחת ערב, איך הייתם מתארים את השיח? אפשר לקחת דקה שכל אחד ככה יזרוק אסוציאציות שעולות לכם בצ'אט. אז אנחנו רואים פה אלימות, תוקפני, ארסי, חם ולוהט, לא קשוב, שיח אלים, מתלהם, קיצוני, אגרסיבי, לא ענייני, פוגעני, ועוד היד נטויה. חסר תקווה. וואו, אתם יותר בוטים, בוא נגיד, מהסטודנטים. ועכשיו בואו ננסה רגע, תחשבו רגע על השיח הרצוי. זאת אומרת, אם הייתם יכולים,
לעצב את השיח הפוליטי הזה שאנחנו מדברים עליו, בדרך שהייתם רוצים שהוא יהיה בחברה שלנו, איך הייתם מעצבים אותו? אז אנחנו רואים ענייני, קשוב, ענייני, כבוד האחר ודעותיו, אינטראקטיבי, אידיאולוגי, אידיאולוגי זה מעניין, מקשיב ומכיל, כן ואמין. יותר מקשיב ומכבד, מכבד, קשוב ומכובד, מכוון לאמת משותפת, איזשהו אמת משותפת, מעניין מאוד. ושאלה אחרונה, יש גם אמפתי, יפה, מבוסס, מקשיב ושומע ומוכן לראות את האמת השנייה. I rest my case. טוב, עכשיו שאלה אחרונה, מה מטרת הדיון הפוליטי הזה, הציבורי, ובואו נגיד מה מטרת הדיון המצוי, משהו שעומד בבסיס, שככה אולי לא מודעים שזאת המטרה, אבל זה מה שמכוון את האנשים. לנצח, לשכנע משוכנעים. יופי. אז את השאלות האלה, פחות או יותר, בניסוח קצת יותר מסודר, אספתי במשך 7 שנים מסטודנטים, כל סטודנטים שלא למדו, לפני שהם התחילו ללמוד אצלי, שאלתי אותם את השאלות האלה, ועשינו ביחד עם שותף שלי למחקר אלי פרידמן, עשינו ניתוח של תפיסת השיח של סטודנטים, ואני יכולה להגיד לכם שזה היו סטודנטים במשך כמה שנים של תואר ראשון, ואחרי זה במשך 3 שנים של תואר שני בתקשורת. באמת במיוחד התואר שני היה מגוון מאוד רחב של מבחינה דמוגרפית, לפחות מבחינה אתנית וקבוצות בישראל. התואר השני בזמנו אני לימדתי במכללת נתניה בבית ספר לתקשורת, ושם היה תואר שני למורים, והיו שם מורים שהגיעו מכל הארץ, גם מהצפון, גם מהדרום, גם מהמרכז, דרוזים, מוסלמים, נוצרים, יהודים, יהודיות, דתיים, חרדיות, הכל היה שם, כולם מורים, זאת אומרת הייתה מגבלה למחקר, אבל יחד עם זה, בכל התשובות שאספתי במשך השנים מתואר ראשון, אז היה באמת מגוון גם מהבחינה של הסטודנטים, והממצאים שמצאנו, אם נגיד אותם ככה בשורה אחת, זה פחות או יותר הדברים שעלו כאן בדקה או שתיים שעשינו את זה בצ'אט. המצוי, ישראלים, סטודנטים לצורך העניין, מתארים אותו, כסח, מתלהם, אין הקשבה, אין כבוד, שטחי, מתבצר, ובעצם אפיונים שעולים בקנה אחד עם מחקר אתנוגרפי בישראל כבר הרבה שנים, שבטח חלקכם מכירים, של תמר קטריאל, של גונן דוריה כהן. הרצוי לעומת זאת הוא הניגוד הגמור, שיח של הקשבה, כבוד, שוויון, מיודע, מאורגן, מנוהל, שיהיו דעות שונות, כבוד הדדי, שוב מאוד חזק, הקשבה, הקשבה אמיתית. ומטרת השיח, וכאן גם מובלע בתוך הדברים האלה, של המצוי זה לשכנע להיות צודק, לבסס את הזהות שלי, שזה גם משהו שמתחבר למחקר של גונן דוריה כהן, של על הטוקבקיסטים, שהצורך הוא באמת להראות שאני ימין או שמאל, וזהו, ומאוד מאוד דיכוטומי, לעומת השיח הרצוי, שהמטרה היא לפתור בעיות. והפער הזה הוא מאוד מעניין, כי כשאנחנו חושבים, בוא נתחיל בזה שמבחינת השיח הרצוי, המצוי, זה לא מפתיע אותנו, שאלה הם התשובות, אנחנו מכירים את השיח גם ברשת, וגם לא ברשת, בטלוויזיה ובשידורים ובנורמות החברתיות. אנחנו גם רואים ממדדים, ממדד הדמוקרטיה לאורך שנים. כאן יש
מגמות בנוגע למידת ההשתתפות בשיח פוליטי, ואנחנו רואים שלמעט 2011-12 בעקבות המחאות ככל הנראה שהייתה איזו עלייה במוטיבציה והאמון אולי בזה שיש טעם לדבר ולהעלות דברים, יש מגמה של ירידה. הנתון הזה לצערי המדד הדמוקרטיה לא כלל את השאלה הזאת בשנים אחרי זה, אבל הוא כן בשנתיים האלה של 2016-2017, וראינו שאחוז גבוה, אם זה באזור קצת פחות מ-40% בקרב היהודים, ואם זה 45% ועלייה דרסטית ב-2017 ל-60% פלוס בקרב ערבים, מעדיפים לשתוק, לא להביע דעות בציבור שלא מכירים או בקרב אנשים. אנחנו יודעים שיש הרבה מאוד מתחים, כמה מתחים מרכזיים שסביבם יש הרבה מתיחות ושסעים לאורך השנים. מבחינת תפיסת הציבור, את המתח המשמעותי ביותר או החזק ביותר, אז אנחנו רואים שיש שינויים, אם זה בין הימין לשמאל או בין היהודים לערבים או בין חילוניים לדתיים, אבל המתחים האלה אנחנו חיים אותם ומרגישים אותם. ואנחנו רואים גם, וזה קצת מתחבר אולי לתפיסת השיח הרצוי, שעדיין יש איזו תפיסה דמוקרטית אצל אנשים, שהשלטון הדמוקרטי מבחינת תפיסת הציבור הישראלי, עד כמה השלטון הדמוקרטי נמצא בסכנה, אז רואים שבקרב השמאל יש עלייה בשנים האחרונות לגבי התפיסה שזה נמצא בסכנה. יהיה מעניין לראות את הנתונים השנה לאור השינוי של הממשלה, אבל אנחנו רואים לאורך 4 שנים לפחות יש עלייה מעל 80% בקרב השמאל. המרכז גם עלה באופן כללי מאז 2017 בתפיסה של הסכנה, וגם בקרב הימין רואים שיש פה סכנה לדמוקרטיה שזה, וגם לצד זה יש את ההרגשה שבאמת מה הטעם, לא משנה למי מצביעים, זה לא משנה את המצב. ואנחנו רואים פה קרוב ל-45% שמסכימים או מסכימים מאוד עם זה, יש יותר מ-50% שלא מסכימים, אבל עדיין חלק ניכר מהציבור מרגיש את זה. מבחינת תפיסת היכולת להשפיע, החוללות הפוליטית, אנחנו גם רואים פה מגמות לאורך השנים, שזה עליות וירידות בהתאם לכל מיני קונטקסט ואירועים פוליטיים, אבל באופן כללי, באזור הממוצע של ה-70% מהמדגם במשך שנים, מרגיש שהוא לא באמת יכול להשפיע. והשאלה באמת אם זה התלהמות או שזה ללת הצילו, ואנחנו חוזרים לפער הזה, שאחד הדברים שמעניינים פה זה באמת שאפשר לפרש את זה בכל מיני דרכים, אבל אחד הפרשנויות שאני חושבת שאולי נותנת תקווה לזה שכן יש אפשרות ליצור משהו אחר, זה שבאמת תפיסת הרצוי היא מאוד עקבית, שכן יש תפיסה של מה רצוי. וכאן נכנס הרעיון של הדמוקרטיה הדליברטיבית, שזה, אני אסביר עליו טיפונת, חלקכם ודאי מכירים, אבל באופן כללי זו תפיסה שנכנסה ככה חזק בעולם המערבי בכלל, ב-20 שנה האחרונות. דרייזק דיבר על ה-deliberative turn in political theory ו-political practice, וזה הרעיון שבתוך הדמוקרטיה הייצוגית, הדרך בסופו של דבר שצריך לקבל החלטות, זה על ידי הדגשת תהליכי דיון ציבוריים שבוחנים לעומק חלופות שונות לפעולה, וזה בשונה מדרכים של קבלת החלטות שהם מבוססים על מסע ומתן או איסוף מצרפי של העדפות פרטניות. התפיסה הזאת נכנסת גם מבחינת הרעיון, אבל גם בשטח, ואנחנו מכירים תהליכים של שיתוף ציבור שנכנסו יותר במציאות גם הישראלית, ושולחנות עגולים ודברים כאלה.
דיון דליברטיבי זה דיון שהוא כמובן הוא המכניזם שקורה בתוך, שצריך לקרות, תפיסה נורמטיבית בתוך הדמוקרטיה הדליברטיבית, זה דיון שמכוון ליצירת דעות מיודעות, שבהם המשתתפים מוכנים לעדכן את העדפות שלהם לאור הדיון, ולאור מידע נוסף, וטענות שהם שומעים במהלך הדיון. הגדרה אחרת מאוד מצוטטת של דיון דליברטיבי של ג'ון גסטיל, זה שזה איזשהו תהליך שאזרחים בוחנים בקפידה בעיות משותפות ומגיעים לפתרונות שיש להם את אותו בסיס איתן של נימוקים, ושהפתרונות האלה מגיעים אליהם אחרי שעשינו תהליך של בירור של דרכים שונות, והכל תוך כבוד הדדי והכלה והקשבה. אז בעצם כשאנחנו מדברים על דמוקרטיה דיונית ועל הדיון הדליברטיבי שעומד בבסיס שלה, אנחנו מדברים על תהליכים שבהם הדיון הציבורי, הדיון הפוליטי, הדיון שצריך לגבות את תהליכי קבלת ההחלטות, זה דיון שאנחנו מתייחסים ששני דברים צריכים לקרות בו, גם מבחינת התוכן צריך לקרות בו משהו ספציפי וגם מבחינת הצורה. התוכן זה מה צריך להיות בדיון, וכאן אנחנו מדברים על כל התהליך המיודע של בירור המהות, הנושא, הסוגיה, המידע הרלוונטי, הדרכים השונות לפתרון, השקילה של הדרכים השונות, הערכים שבאים במחלוקת בין הפתרונות השונים, קבוצות העניין, קבוצות האינטרס שרלוונטיות ומה הצרכים שלהם, כל מה שקשור לתוכן הדיון שאנחנו למהות הנושא והסוגיה שצריכים לעזור לנו לקבל החלטה מיודעת. אבל לצד זה יש גם את דרך הדיון. ואם תשימו לב גם בתשובות שלכם, הרוב התייחסו לדרך. הרוב התייחסו לנורמות של התקשורת שצריכות להתקיים, שזה הקשבה, כבוד הדדי, הכלה, שוויון, וכל מה שקשור בתרבות שיח אזרחי, דמוקרטי, שמאפשר את אותו תוכן של בירור של מהות הסוגיה. מעל כל הדבר הזה, או שאפשר להגיד בבסיס כל הדיון הדליברטיבי, יש את מטרת הדיון. שגם אם היא לא נאמרת במפורש, אבל היא בעצם התפיסה המכוונת של למה בכלל אנחנו פה, למה אנחנו בכלל דנים, למה אנחנו באים לתוכנית רעיונות זו או אחרת, ולמה אנחנו מתחילים שיחה בנושא פוליטי בשולחן ארוחת הערב. והמטרה של דיון דליברטיבי, אותו דיון שהמכניזם של הדמוקרטיה הדיונית, מטרה שצריכה לעמוד בבסיסו, זה לפתור את הבעיות, כי בסופו של דבר, כדי שיהיה לזה איזשהו ערך ציבורי, אזרחי, זאת המטרה שיכולה להניב את הערך. וזה בשונה מהמטרה שגם אתם ציינתם וגם ראינו שבמחקר עם התפיסות של סטודנטים המאוד מאוד ספונטניות ואסוציאטיביות, המטרה היא להתבצר, המטרה היא להביע את הדעה, המטרה היא לשכנע את המשוכנעים, או להוכיח שאני צודק, או להוכיח שאני ימנית או שמאלנית. אז זה ככה הדמוקרטיה הדליברטיבית, שממנה בעצם צמחה הפדגוגיה הדליברטיבית, שזה תחום שנכנס כבר למעלה מעשור, הוא התחיל יותר מעשור, אפשר להגיד שני עשורים, אבל הוא ממש הומשג, בעשור האחרון, בקרב חוקרים ממנעד רחב של תחומי דעת, דיציפלינות באקדמיה, בעיקר בארצות הברית, אבל גם במקומות אחרים בעולם, וזאת הפדגוגיה הדליברטיבית, שאני בעצם מיישמת אותו בישראל. ואני אעשה שנייה רגרסיה, ואני אגיד לכם איך התחלתי את כל התהליך הזה. ב-2009 חזרתי לארץ אחרי 10 שנים בארצות הברית, ולימדתי סמינריון, סמינריון עיוני בנושא של דמוקרטיה דיונית, ופחות או יותר
הפרצוף שקיבלתי מהסטודנטים, זה מה שאתם רואים, הבעת פנים, זה מה שאתם רואים על המסך, זה הם אמרו לי אחרי שני שיעורים שהם ככה פחות או יותר הבינו את הבסיס, אמרו לי, עידית, זה יפה מאוד, יפה בתיאוריה, בחיים זה לא יעבוד בישראל. ואז עברתי ב-2013 מתיאוריה לפרקטיקה, והתחלתי לעשות תהליכי פדגוגיה דליברטיבית, שעוד רגע אני אראה לכם במה מדובר, וכאן פתאום הייתה תדהמה, ואני באמת אי אפשר להגזים בתגובה הבאמת חריגה של סטודנטים וגם של קולגות שלי שהסתכלו על התהליך, והם פשוט היו בתדהמה ובמין הערה כזאת, אפשר לקיים שיח ולא צעקות וריבים בנושאים חשובים. זה מוכיח שדמוקרטיה דיונית יכולה לעבוד אפילו במדינה דעתנית כמו ישראל. ועכשיו השאלה, מה זה בעצם הפדגוגיה הדליברטיבית, ואני אראה לכם סרטון קצר. שלום וברוכים הבאים לוועידת הסטודנטים 2015. בנושא לא עשו אותנו באצבע, מאגר ביומטרי בישראל. פרויקט הוועידה בהובלתה של דוקטור עידית מנוסביץ' מתקיים בפעם השלישית, ולחלקנו הייתה הזכות להיות חלק מהאירוע הזה עוד מיום היווסדו, שבמרכזו אנחנו, הסטודנטים, מייצרים שיח מלומד על נושאים בוערים בסדר היום הציבורי. הוועידה מגיעה עם נושא ציבורי טעון, שהוא ככה עתיד לעורר דיון על המאגר הביומטרי, וזה משהו שאנחנו עמלנו עליו הבוט. אני השתתפתי בוועידה בתור מנחה גם השנה וגם שנה שעברה, ואני חושבת שכל תהליך פרויקט ועידה לימד אותי להיות הרבה יותר קשובה, הרבה יותר סובלנית לדעות של אחרים. זה גם לימד אותי להתבטא בצורה הרבה יותר רעותה, בצורה יותר מכבדת. וזה משהו שאני לוקחת איתי גם לחיים האישיים שלי וגם לחיים המקצועיים שלי בהמשך. יש כאן 9 קבוצות ואני עברתי בין כולם. אני לא שומעת צעקות, לא שומעת התלהמות, הם פשוט יושבים ומדברים. עצם זה שמדובר בדיון בקבוצות, זה מצוין, אני אוהב לדון, אני אוהב לדבר, להתווכח מדי פעם. זה חלק מהדמוקרטיה, אז אני בעד הדמוקרטיה. אם נחשוב שניתן לפתור בעיות בעזרת שיח תרבותי, ושטובת הכלל היא גם טובת הפרט, כך נייצר מציאות דיונית אפקטיבית, מכילה ונעימה יותר. בוועידה הזאת בעצם הסטודנטים למדו להנחות תהליכי דיון והפיקו ועידה, מה שהפדגוגיה הדליברטיבית, מה שהיא בעצם התפיסה שלה עושה ומיועדת לעשות, יש בה שני דברים עיקריים. אחד, מדובר על תהליך אקדמי להקניית אותם ידע שניסיתי להקנות גם באותו סמינריון דליברטיבי, אלא שפה בנוסף לידע יש גם את כל האלמנט של מיומנויות ועמדות, אוריינטציות פוליטיות וחברתיות שיכולות לחנך בעצם לאותה אזרחות דליברטיבית. שיטת ההוראה היא שיטה של שמיישמת את הרעיון הדליברטיבי כל הזמן בתוך כדי התהליך. ההגדרה המלאה היותר תיאורטית זה deliberative pedagogy is a democratic educational process and a way of thinking that encourages students to encounter and consider multiple perspectives, weigh trade-offs and tensions, and move towards action through informed judgment. It is simultaneously a way of teaching that is itself deliberative and a process for developing skills, behaviors, and values that support deliberative practice. יש כל מיני דרכים לעשות את זה. בדרך שאני עושה, עשיתי את זה במשך שנים, גם היו יישומים קצת שונים, אבל מתחילים עם התיאוריה, הם לומדים את המושגים העיקריים, קוראים ספרות, ואז הם מתחילים בתהליך המעשי של בחירת סוגיה שנעשה בדרך דליברטיבית, של בחינה של סוגיות שונות ובחירה ביניהם. הם לומדים את הסוגיה ומכינים אותה לדיון, תוך כדי שיקול של כל הממדים של הסוגיה שצריך להבין אותם ולשקול אותם כדי להיות מסוגלים לדון. הם לומדים להנחות דיון שמאפשר את אותה הקשבה ובחינה לעומק של הסוגיה, ובסוף הם מפיקים ועידת סטודנטים שהם עצמם מנחים.
ואלה דוגמאות של נושאים שהם בחרו. בשנה שעברה לדוגמה בחרו את הדיון בשיטת הבחירות אחרי 4 מערכות בחירות ודנו בהם. הכנת חומר הרקע, כמו שאמרתי, גם היא כרוכה ב, היא בעצם התנסות בחשיבה דליברטיבית של מה צריך להתייחס אליו כשמדברים על סוגיה, איזה בסיס ידע צריך, איך מסתכלים על הגישות שונות ואיך בוחנים אותם ואיך מדברים עליהם. ויש פה, אתם רואים גם את המאזניים של בתי המשפט, שאיך אנחנו שוקלים זה מול זה אפשרויות שונות, שאנחנו מבינים שלכל אפשרות יש מחיר גם. לגבי השפעה, אני אספתי במשך 3 שנים באמת את תפיסת ההשפעה של סטודנטים מכיתות שונות, וההשפעה הייתה בשלושה מישורים, גם במישור ההשפעה על התפיסה שלהם, איך הם תופסים את המושג של דמוקרטיה ושל שיח ציבורי, ואיך התפיסה הזאת השתנתה בעקבות ההתנסות הזאת, איזה מיומנויות הם רכשו, שזה מיומנויות תקשורת שהן טובות באופן כללי, ומיומנויות שקשורות להקשבה הדדית ויכולת לנהל דיון גם כשחלוקים, וגם ברמה הרגשית הם מעידים שזה היה חוויה שלדבר ולדון במצב כזה בדרך כזאת היא חוויה שתיזכר להמשך, שגם כשאנחנו חושבים על האקדמיה ועל איך אנחנו מדברים עם דור המילניום או דור הזד או בכל התקופה של השנים האחרונות, שהאקדמיה חווה אתגרים בלהתאים את עצמה למציאות של הדורות הנוכחיים, אז זה בהחלט דרך שהיא גם חווייתית ובאמת מאפשרת הפנמה ומעורבות. אני לא אכנס בגלל קוצר הזמן לכל הממדים שדיברתי עליהם, אני רק אדבר על מושג אחד שהוא לדעתי מאוד מאוד מרכזי וחשוב, וזה אמון דליברטיבי, שזה אמון בפוטנציאל היישום של הרעיון הזה של דמוקרטיה דליברטיבית בישראל, וזה תחושה של הביטחון שאכן זה יכול לעבוד. והראיתי לכם ציטוט אחד מקודם, אבל יש הרבה ציטוטים, והיום גם יש לי נתונים כמותיים שמגבים את זה, שאחת ההשפעות החזקות שסטודנטים מעידים עליו מהתהליך, זה אפשרי לקיים דיון גם בישראל, לא צעקות ובריבות. דיון ציבורי דבר שאיננו עומד על הפרק במרבית הסיטואציות בחיים, עצם החשיפה לדיון ציבורי יכול לעורר כל אחד מהמשתתפים לקחת את הרעיון הזה ולהשתמש בו בכל מקום, בביתו, במקום עבודתו וכן הלאה. לסיכום, תהליכי פדגוגיה דליברטיבית, ובאמת המודל שאני מראה של ההשפעה של התהליכים האלה, שאני מראה בכמה מחקרים, זה שיש פה השפעה בשלוש רמות, שהן 3 הרמות שהיינו רוצים, כשאנחנו רוצים באמת להביא לידי שינוי, גם ברמה הקוגניטיבית, איך תופסים את הנושא הזה, גם ברמה ההתנהגותית, הפיתוח של יכולות ומיומנויות שמאפשרות ליישם, שלא רק למדתי וזה רעיון טוב, והלוואי והיינו יכולים לעשות את זה, אלא רכשתי כלים לבצע את זה, וגם החיבור הרגשי, שהוא גם יכול לנבא המשך של יישום מעבר ללימודים או לתואר. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה לעידית. שאלות? לי יש כמה. האם את מלמדת אותם גם שיטות חשיבה? אני יודע, יש תורת האילוצים, יש תורת המערכות, יש איך מפתחים פתרונות, איך מגיעים לקונסנזוס ברמת העמדות, ואחרי זה פתרונות, כל מיני כאלה דברים. כי ככה לקחת כל דבר ולהיפגש בפעם הראשונה, ולנסות פשוט להתווכח בצורה תרבותית, אני מניח שזה לא זה. נכון. יש שיטה שבאמת פיתחו אותה, שמה שעושים אנחנו מייצרים לרוב 3, לפעמים 4, בדרך כלל 3, גישות לפתרון,
שמייצרים אותם על בסיס רעיונות שסטודנטים עושים עם אנשים, עם מגוון של אנשים, מקבוצות אינטרס שונות, בקבוצות עניין שונות בסוגיה, מזה הם דולים דרכים שונות שצריך לגשת לסוגיות וערכים שונים שבבסיס שלהם, ואז אנחנו מבררים את הערכים האלה ביחד ועושים תהליך של בחינה של החלופות, ובעצם המחיר של כל חלופה ומה מרוויחים מכל חלופה ומה אנחנו מפסידים מכל חלופה, בדרך כזאת עושים את זה. אוקיי, תודה רבה. לי יש שאלה, האם באמת יש מצב שמגיעים לפתרון? אני מבינה ובטח מסכימה שכדאי שהדיון יהיה ענייני, מכבד, אינטליגנטי, יעלו בו שיקולים לכאן ולכאן, אבל אם באמת אפשר להגיע לפתרון, נגיד נתת דוגמה של מאגר ביומטרי, בסוף או שיש או שאין, החזרת שטחים או שיחזירו או שלא יחזירו, האם באמת יש מצב של פתרון או זה רק שכנוע בצורה יותר אינטליגנטית? בפירוש זה לייצר פתרון. והפתרון הוא, קודם כל ההבנה היא שהפתרונות הם לא שחור ולבן. להחזיר שטחים זה לא או להחזיר או לא להחזיר, אלא זה יש גם מה להחזיר, איך להחזיר, למצוא את השביל האמצע שכולם יכולים לחיות איתו. המקרה של החזרת שטחים, בוא נגיד, זה סוגיה מאוד מאוד מורכבת, אבל אם נחשוב על דברים כמו איזה, אם בשכונת, יש המון המון סוגיות ציבוריות במישור המקומי, אפילו בתוך הקמפוס, כן? והרבה פעמים בסוגיות האלה, אם ניקח דוגמה של שטח ציבורי שביישוב שחלק מהתושבים חושבים שצריך להיות שם בית אבות או וחלק חושבים צריך להיות שם מגרש משחקים לילדים וחלק חושבים מגרש כדורסל לבני נוער, אז אפשר בדרך שאנחנו בוחנים באמת את הצרכים של כל קבוצה, את היתרונות והחולשות של כל כיוון, ואז אומרים רגע, איך אנחנו יכולים בעצם לייצר ביחד פתרון משותף שכולנו יכולים להסכים איתו. תהליך הדליברטיבי בשונה משיח מכבד של בוא נקשיב אחד לשני ונעשה הקשבה, יש פה בהחלט דרך שהמטרה שלה למצוא פתרון אופטימלי, לא אידיאלי, פתרון שלא לא המנצח לוקח הכל, לא שחור ולבן, אלא פתרון שמייצרים ביחד דרך התהליך. עכשיו אני כן אגיד שבתהליכים שאני עושה, מכיוון שזה באמת תחום עד היום למסגרת האקדמית ולסמסטר, ובדרך כלל הסטודנטים בוחרים סוגיות שהן ככה יותר רחבות, אז אנחנו לא הולכים לקראת ייצור פתרון, אלא אנחנו באמת עובדים על התהליך של איך אנחנו בכלל ניגשים לסוגיה. אבל אלה כן תהליכים שאם ניקח אותם למישור של בואו, אנחנו צריכים גם לקבל בסוף החלטה, אז כן אפשר להגיע לזה. תודה רבה. אני אשם שוב, יש לך בסיס תיאורטי, יש לך שיטת חשיבה עם ביבליוגרפיה כלשהי? כן. אני אשמח לשתף אותך, אני יכולה לתת פה את מייל שלי בצ'אט. עידית, רציתי תוך כדי שאת כותרת את האימייל לשאול לגבי אפשר לשאול תוך כדי? בטח. לגבי התהליך, כמו שאת אמרת שגם בתוך כדי סמסטר את בעיקר מתמקדת בתהליך, עד כמה באמת החלק של הדיון והשיחה, ראיתי כמה תמונות להמחשה שהצגת במצגת. החלק השיחתי, לעומת ההכנה של החומר, של הדעות, של השקפות בכתב אולי, עד כמה החלק השיחתי והאינטראקציה בין המשתתפים הוא חזק ודומיננטי בתהליך הזה? אצלי הוא מאוד חזק ודומיננטי, גם כשאני מלמד, נגיד אם יש לי שיעור שאני מלמד את המושג דיון דליברטיבי, אני עושה את זה
אני נותנת להם לדון, ואז אנחנו עושים מטה, אני נותנת לחלק לדון, לחלק לנתח את הדיון לפי המושג שלמדנו, שהוא יותר נרחב מן הסתם ממה שהצגתי פה, ואז אנחנו עושים מטה שיח, מטה, ניתוח מטה שיח בכיתה, לדון מה היה ומה לא היה, כך שאני מאוד מנסה כמה שיותר בכל שלב בתהליך להכניס את הדיון, כשתוך כדי אני גם ממחישה להם, תראו, הנה, כאן הייתה השתלטות, פה הייתה חוסר הקשבה, פה כולם, ואז בהחלט זה ממש שעובר כחוט השני במידת האפשר. תודה. טוב, גל, נו, אני לסיום. הגענו לסיום הערב שלנו, שהיה מרתק לדעתי. תודה רבה לכל ארבעת הדוברים, ותודה לכל מי שעזר בארגון הכנס הערב הזה. ורד, עוד משהו? תודה רבה לכולם. נהניתי מאוד.